אוקיי. ערב טוב לכולם. השיעור יהיה היום לעילוי נשמת מתת בן אסתר, יוסף בן שרה, סביו, בת רבקה. נדבר בכמה עניינים, קצת גם על הפרשה המתקרבת. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, שחי לפני קרוב ל-250 שנה, והיה אחד מגדולי המקובלים והצדיקים והתלמידי חכמים שהיו אי פעם, הוא כתב בחייו מעל 100 ספרים, אבל כמה בודדים רק נשארו. כל השאר נעלמו. כנראה שהם היו ברמות גבוהות בשביל הדור או בשביל העולם. גם אלה שנשארו הם ברמה גבוהה מאוד. הוא חידש לנו הרבה דברים שהיום בעקבות הדברים האלה אנחנו יודעים פשוט מהי הדרך. אתם יודעים, יש אמרה ששומעים אותה הרבה בחיים שהיא מאוד מאוד לא נכונה. לפעמים אתה שומע אותה אפילו מאנשים דתיים. מה הם אומרים? לכל אדם יש תחליף. נגיד, פיתרו איזה פועל, אז אומרים, לא נורא, לכל אדם יש תחליף. פיתרו איזה מנהל, לא נורא, לכל אדם יש תחליף. פיתרו את הרב של הקהילה, לא נורא, לכל אחד יש תחליף. כמה שזה לא נכון. זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון. ברור שכל אדם שמים מישהו אחר במקומו, זה לא אומר שהוא תחליף ראוי. למשל, מאז שהרמח"ל נפטר עד היום, מצאנו לו תחליף? קשה מאוד למצוא מישהו שהיה ברמה שלו. הרב עובדיה יוסף זצ"ל, כבר עברו מעל שנתיים מאז שהוא נפטר. מצאנו לו תחליף? לא רק שלא מצאנו, כנראה סביר להניח שכבר לעולם לא נמצא גם. כי הדור הולך ופוחת, הדור לא הולך ומתעלה, כל דור הוא פחות מהדור הקודם, כמו שהגמרא אומרת. אז לא מצאנו לו תחליף, אז לא לכל אחד אפשר למצוא תחליף, זה לא נכון האמרה הזאת. אני אספר לכם סיפור על הרב עובדיה, הוא היה בעל קורא, הוא היה קורא בתורה 50 שנה. הוא ידע את כל החומש בעל פה, כמו שהבדיחה מספרת, שבא אליו איזה אחד, אומר לו, כבוד הרב, אומרים שאתה יודע את כל התורה בעל פה. הוא אומר, לא צריך להגזים, רק חצי. אומר לו, חצי? איזה חצי? אומר לו, איזה שאתה רוצה. זה בטוח לא קרה במציאות, כי הוא היה שיא הענבה. אבל ספר, איך אומרים, בדיחות כאלה עליי ועליכם לא מספרים. אם מספרים עליו כזו בדיחה, אז אתם כבר מבינים שהוא ידע את כל התורה בעל פה, כן? הוא קרא בתורה 50 שנה. טוב, מי שקורא בתורה 50 שנה, גם אם הוא לא הרב עובדיה, הוא כבר יודע אותה בעל פה, כן? בכל פעם שהוא הגיע לפסוקים של יעקב אבינו, יוסף איננו ושמעון איננו, ואת בנימין תיקחו, עליי היו כולנה. הכאב של יעקב אבינו, אחרי שאיבד את יוסף, ועכשיו שמעון נעלם, ועכשיו רוצים לקחת את בנימין, איך שהוא היה קורא את זה בפרשת השבוע בבית הכנסת, הוא היה תמיד פורץ בבכי, כל שנה, 50 שנה, פורץ בבכי. וכן במעשה העגל והתוכחה, כל פעם שהוא היה קורא על מעשה העגל, גם היה בוכה. היה חש את התורה האמיתי, לא רק סתם קריאה כמו שקוראים עיתון היום אנשים. אתם יודעים, יש אנשים שואלים, איך אחד ברמתו של גדול הדור, הרב עובדיה יוסף זצ"ל, איך היה לו זמן ללכת בלילות, לקטט את רגליו בכל הארץ, לתת דרשות לעמך, עמך ישראל. אדם כזה גדול, למשל, דוגמה להבדיל, אלפי הבדלות, אם יש איזה פרופסור מנתח של מוח, 40 שנה דוקטור, שולחים אותו עכשיו לקופת חולים לבדוק ילדים, אם צריכים אקמול, התקררו, לא התקררו.
יגידו, מה אתה מבזבז את הזמן של הפרופסור הזה? זה, יש 500 רופאים עומדים בתור בשביל כאלה דברים. זה אחד כזה, תשמור אותו לדברים החשובים, מה אתה מבזבז לו את הזמן? רק לניתוחים המסובכים, תקרא לו. נכון? הגיוני, נכון? אם הייתם רואים שהרופא הזה הולך מקופת חולים לקופת חולים, בודק ילדים, נותן לזה אופטלגין, לזה אקמול, לזה זריקה, מה היו אומרים? איזה בזבוז. לא הגיוני, נכון? אבל הנה המציאות מראה שככה עשה הרב עובדיה, הוא היה הולך, קודם כל בירושלים שהוא היה מדבר, רוב האנשים היו בעלי בתים, באים לשיעור, הוא היה מספר להם משלים, אגדות, כל מיני דברים, ומתוך זה היה מכניס להם קצת הלכות ויראת שמיים, הוא היה נותן שיעורים לילדים ברמה של כיתה א', כלומר, הם היו מבוגרים, אבל הם היו כמו ילדי ישיבה ברמה בכיתה א'. זה קודם כל מעיד על גדלות של אדם, למרות שהוא ידע כמה שהוא ענק בתורה, זה לא הפריע לו לתת שיעורים לבעלי בתים. אבל יש עניין שאתה נותן שיעורים בשכונה איפה שאתה גר, בירושלים, או כמה בלוקים משם, לבין עכשיו אתה נוסע לקריית שמונה, לחיפה, לבאר שבע, מה שייך עכשיו? אדם כזה גדול עכשיו יישא, ידבר בבאר שבע לכמה בעלי בתים שיבואו לבית הכנסת? שאלה, נכון? אז אתם שואלים את עצמכם, מאיפה הרב עובדיה לקח את הלימוד הזה שבכלל מותר לו לעשות כזה דבר? תשמעו סיפור. יש בתנ"ך מתואר טרגדיה נוראית בתולדות עם ישראל. אחת הטרגדיות הגדולות שהיו אי פעם. מה? מלחמת אחים. הייתה מלחמת אחים עקובה מדם. מי יודע מתי הייתה מלחמת אחים בעם ישראל? מתי היה מלחמת אחים? יפה מאוד. פילגש בגבעה. עדיף מיקרופון, כן. פילגש בגבעה, תודה. פילגש בגבעה, רואה, איזה הבדל. פילגש בגבעה, אחרי המעשה הנוראי הזה, פרצה מלחמה בין בני ישראל לשבט בנימין. מאז קום המדינה ועד היום, כמה חיילים נהרגו, אתם יודעים? כולל הפיגועים. 24. כמעט 24 אלף. שם יקום דמם. כמעט 24 אלף, זה מספר עצום. תדמיין לך עכשיו איזה אצטדיון גדול מלא באנשים. כל אלה נפלו להגן על המולדת. זה לא פשוט. בפילגש בגבעה לבד מתו 70 אלף יהודים. מלחמה בין עם ישראל לשבט בנימין, שגם ככה היה שבט קטן. בספר תנא דווה אליהו, ספר קדוש שמבוסס על דבריו של אליהו הנביא, פרק י' כתוב שהסנהדרין של אותו הדור, סנהדרין זה 71 חכמי האומה, שהם יושבים בירושלים, במקום שנקרא לשכת הגזית, שזה בבית המקדש, יש להם חדר צדדי, שם היו יושבים ודנים. אחרי שחרב בית המקדש, אין יותר סנהדרין. סנהדרין זה 71 חכמים, שהם גם היו מוצאים להורג אם צריך, קובעים גזרות, קובעים דינים. לפני החורבן, הסנהדרין כבר גלו ליבנה. למה? כי הם ראו שרבו הרשעים בעם ישראל, ולא רצו להוציא אנשים להורג. אף אחד לא נהנה מאותו דיין, שהוא צריך עכשיו לפסוק גזר דין מוות ליהודים, כן? גם היום, הרבה שופטים מאוד שמחים שאין הוצאה להורג. תאר לך שהוא צריך לגזור גזר דין מוות על יהודים פה. שופט פה בבית משפט חילוני. אם היה לרוצחים דוגמה עונש מוות, שופט היה לו יסורי מצפון, מה? מילא להכניס אותו לבית סוהר שיראה קצת טלוויזיה וישחק שש באש, לא נורא, הוא חי עם זה בסדר. אבל פשוט להוציא אותו, לתלות אותו, או לתת לו זריקת רעל, או לא יודע מה, כן? זה לא כך פשוט. קודם כל הרבה לא היו רוצים להיות שופטים. מה אני צריך, חיים ומוות בידי? לא כדאי. פעם, אני, היה לי איזה
אימות עם מושל מדינת ניו יורק בארצות הברית. מושל מדינת, כל מדינת ניו יורק בידיו, 20 מיליון איש. כל ה-FBI, כל המשטרה, כל העובדי יוניין, כל הפוליטיקאים, כל מנהטן, כל הפנסיות של כל העובדים. בן אדם, איך אומרים בארץ, טייקון. שלוש שעות ישבנו אחד על אחד. הוא בא לאחת ההרצאות שלי, התווכח איתי זה 45 דקות, אחר כך נפגשנו כעבור 10 ימים לפגישה, אחד על אחד, 3 שעות. ואז אני סיפרתי לו, באותו יום שנפגשתי איתו, הייתה כאן מחלוקת גדולה בין שני גדולי הדור, הספרדי והאשכנזי, הרב עובדיה יוסף זצ"ל והרב אלישיב זצ"ל. האם מותר לקחת איברים מאדם שהוא כבר מת מוחית, גזע המוח, מת כמו שהיה כדורגלן הזה אבי כהן, המוח שלו הפסיק לעבוד, זהו. אין סיכוי שיקום לחיים, אבל הוא עדיין נושם, אמנם בכוחות המכשירים וכו'. האם אפשר להוציא ממנו איברים כדי להציל יהודים אחרים שעומדים למות? כי בזה שמוצאים לו איברים, מזרזים את המוות שלו. אף על פי שהוא במילא ימות. ודאי שהוא ימות, זה עניין של עוד יום יומיים, לא יותר. האם מותר להוציא ממנו איברים כדי להציל אנשים שהם גם ימותו, לפחות נציל אותם, הוא במילא כבר מת. הרב עובדיה יוסף פסק שמותר, כי זה פיקוח נפש של אחרים, אף על פי שזה, כיוון שהוא עכשיו חי רק בזכות המכשירים, מהתורה הוא נחשב כבר מת, כי כתוב בתורה כל אשר נשמה באפו, מי שנושם בכוחות עצמו הוא חי, מי שלא הוא כבר בעצם מוגדר כמת, והוא לא יכול במילא לחזור לחיים. אז הוא פסק שכן, הרב אלישיב חלק עליו, הוא סבר שזה רצח לכל דבר, שאין דוחים דם מפני דם, לא הורגים אחד כדי להציל את השני, אפילו שזה הגיוני, אפילו שזה בן 100 ואלה בני 20, אז עדיף כבר לקחת אחד בן 100 ולהציל באיברים שלו 3 צעירים, ברור, את כל החשבונות האלה הרב אלישיב ידע, ובכל זאת פסק שזה אסור. אז באותו יום שישבתי עם המושל, סיפרתי לו בדיוק שזה עכשיו החדשות הלוהטות בארץ. קרב בין שני גדולי הדור. פתאום הוא כמעט התעלף לי. אומר לי, אני לא מאמין שאתה אומר לי את זה. לפני הרבה שנים שלחתי מכתב לנשיא בית המשפט העליון באמריקה, שיגדיר באופן חד משמעי מה רגע המוות. שבחוק של אמריקה, יהיה כתוב מרגע זה והלאה הבן אדם נחשב מת או לא. צריכים לדעת. אומר, אי אפשר ככה, כל שופט סובר משהו אחר. רוצים שזה יהיה כתוב בחוקה. אומר לי, השופט כתב לי מכתב, אני מתחנן אליך, אל תבקש ממני לשחק אותה אלוקים. שופט אמר לו, please don't make me play God. אני לא רוצה עכשיו להחליט מה זה רגע המוות. למה? אף אחד באמת לא יודע מהו רגע המוות. גם היום, אף אחד לא יודע. עובדה שיש מחלוקות בין הרופאים, בין הרבנים. אף אחד לא יכול להצביע בדיוק על אלפית השנייה, שבאותה שנייה באמת הבן אדם נחשב מת בעיני השם. למה? פעם זה היה פשוט. בן אדם לא נושם, אחרי דקה הוא מת, נגמר הסיפור. זהו, לא יכול לנשום יותר. ברגע שהפסיק לנשום, מת. היום, עם כל המכשירים שיש, הם מנשימים את האדם. אז באמת באופן אישי הוא לא יכול לחיות, אבל המכשירים מחיים אותו, הוא ממשיך לחיות, הדופק עובד, הלב, הכל. אז זו שאלה, האם הזמן הזה מהרגע שחיברו אותו למכשירים וממשיכים להאריך לו את החיים בצורה מלאכותית, האם הוא נחשב באמת או חי? זו השאלה. תכלס, כל עוד יש לו דופק, אפשר להגיד שהוא מת? המוח לא עובד, אבל הוא נושם, אפשר להגיד שהוא מת? כבוד הרב, ברגע שהמוח והלב לא עובדים, זה נקרא מת. ואם הוא נושם עדיין? אם נושם? ככה. ככה נושם. אפשר לקרוא לו מת? לא, חי. אז חי, אז זה מה שאני אומר. המוח, גזע המוח הפסיק לעבוד, כן? כשגזע המוח לא עולה ולא פועל, מה התפקיד שלו? הוא אחרי הכל מערכות החיים. כן. הוא בעצם בעצם הקוצב של הלב, הוא בעצם אחרי... נכון. אבל אם המכשירים מתגברים על זה, עדיין אתה רואה שהוא חי עדיין. תראה, אנחנו, נכון שיש היגיון לומר שבמילא הבן אדם הזה לא ישרוד, אז מה זה משנה? הרי כולם סובלים מזה שהוא עוד יום יהיה בבית חולים. זה גם עולה כסף, זה גם לוקח כוח אדם,
גם המשפחה סובלת, יושבת בבית חולים עוד יום, סובלים. אז כולם מבינים שזה רק עניין של זמן. שאלה אם יש בזה תועלת. לנו יש כלל ביהדות שמעריכים את חיי האדם כמה שרק אפשר, כי כל דקה היא קריטית, כי אדם יהודי יכול בדקה להציל את עצמו מאין סוף איסורים בעולם הבא. מספיק שהאדם חי עוד דקה ועשה תשובה בדקה הזאת, זה כבר משנה את כל המעמד שלו בעיני השם. יש איזה רב גדול שבאו אליו, אמרו לו שכבוד הרב, יש איזה אחד, הוא חולה במחלה, וכל אחד פה מתנדב לעזור לו במשהו. זה יקרא תהילים, זה ילמד איזה גמרה, זה... כל אחד תורם משהו. מה כבוד הרב תורם? אז הרב אמר, אני נותן דקה מהלימוד שלי. דקה מהלימוד שלי. אמרו לו, כבוד הרב, דקה מהלימוד, זהו. אז הוא אמר לו בככה, בתקיפות, אתה יודע מה אני עושה בדקה? מה אני עושה בדקה? אני נותן לו דקה, החיים שלי. אצלנו דקה, ביג דיל, דקה יותר, דקה פחות, מי מתייחס בכלל? דקה, שעה, יום, יומיים, שנה, במילא כולנו, איך אומרים, על קרעי תרנגולים, מה זה כבר משנה? יש איזה אבא אחד שהוא לא נמצא הרבה בבית. אז הרב בא אליו, אומר לו, מה עם הילדים? אומר לו, תאמין לי, כבוד הרב, אין ילדים יותר ברי מזל מהילדים שלי. אומר לו, למה? הם לא רואים את אבא שלהם. אומר, זה בדיוק הנקודה. הם ניצלים מסוציופט כמוני, מפסיכופט. כשאני בבית, אני משגע אותם, OCD, כל דבר מפריע לי, כל דבר עצבים, צעקות. לפחות שאני הולך, יש להם חיים נורמליים. גם זה נכון לפעמים. לא תמיד זה טוב שההורים בבית. אז איפה היינו? אז טרגדיה נוראית, פילגש בגבעה, 70,000 מתו. בתנא דבי אליהו כתוב שהסנהדרין של אותו דור היו אשמים. הסנהדרין שאחרי זה, לקראת חורבן, בחורבן בית המקדש השני, שהרומאים החריבו את בית המקדש, קצת לפני זה הסנהדרין גלו ליבנה. למה? כי כתוב בתורה, מעת מזבחי תיקחנו למות. כתוב פסוק בתורה, מישהו שנגזר עליו עונש מוות בסנהדרין, מיד מהבית המשפט, הסנהדרין, לוקחים אותו ישר למוות. למשל, חלל שבת, מות יומת, בסקילה. מצאו אותו השם בחילול שבת, היו מוציאים אותו להורג. לא נותנים לו ללכת הביתה, לנשק את הילדים, לחבק את האישה, להגיד שלום, אולי אני אחזור בגלגול. כן? לא. ישר להר שמשם זורקים אותו משם ומוציאים אותו להורג. אז כתוב בתורה, מעת מזבחי. משמע, איפה המזבח? ליד, בית המקדש. מפה ישר להורג. אז מה עשו החכמים? מצאו טריק. חכמים, מרוב אהבתם לעם ישראל, כל הזמן מצאו טריקים כדי רק לעזור. למשל, הלל עשה פרוסבול. הוא ראה שהעשירים לא מלווים יותר לעניים, כי עוד מעט מגיע שנת שמיטה. שנת שמיטה זה שומט את כל החובות. העשירים אמרו לעניים, תשמע, עוד שנה זה שנת שמיטה. אני לא יכול לתת לך הלוואה עכשיו, כי אני יודע שלא, אני לא אראה את הכסף חזרה. תבוא אליי בסוף שנת השמיטה, תקבל, אין בעיה. אבל שנה לפני הזה אני יודע שלא תספיק שלם לי, לא נותן. אז העניים מסכנים. אז מה עשה הלל? אמר, אוקיי, זה ילך דרך בית דין. בעצם אתם נותנים לבית דין, הבית דין נותנים להם, הם מחזירים לבית דין, ולבית דין אתה חייב לשלם גם בשנת שמיטה. רק בין יהודי ליהודי השמיטה עוזרת. אבל מה של הבית דין, אתה חייב שלם. עשו כל מיני מעקפים. למה? אנשים לא היה להם אמונה. פחדו שהעניים לא יחזירו. במקום לשמוח, אולי סוף סוף אני מחיה זה אני. לא רצו. או למשל, שטר היתר עסקה. אי אפשר להלוות בריבית ליהודי. ויהודי להלוות ליהודי לא כל כך מבסוט לתת הלוואה בלי לקחת רווחים, כן? כמה אנשים מוכנים לתת הלוואה אפילו לחברים, לאחים? אתה יכול להלוות לי 100,000 דולר? למה? אני צריך לשנתיים. תשמע, אני אפסיד הרבה כסף, אני כרגע משקיע את זה, אני מרוויח על זה, לפחות תשלם לי את מה שאני מרוויח. אתה אחי, אז אני לא אקח לך 25% בשנה. רק 17%. שומעים? בין אחים, בני הורים, בני ילדים, מה אתם חושבים?
בני דודים, כולם ככה, כמעט כולם. אז הוא לא רוצה לתת, אז איך ייקח לו ריבית? אי אפשר, המלווה בריבית אינו קם בתחיית המתים, כתוב. זה עונש חמור, זה לא צחוק. מה עושים? היתר עסקה. מה זה היתר עסקה? שותפות. בעצם זה לא הלוואה. זה שנותן את הכסף כביכול המלווה, הוא נכנס שותף עם הלווה בנכסיו. יש לו בית, עסק, כל מה שיש לו. והעסקים שלו מניבים רווחים, והם כותבים בשטר שהאלף דולר הראשונים שייכים למלווה, שהוא בעצם משקיע, לא מלווה, וכל שאר הרווחים הולכים ללווה, שהוא בעצם בעל הנכסים. ואז בעצם אין כאן הלוואה, זה כמו שותף סמוי. רק מה ההבדל? בהלוואה, אם נפלו העסקים, הוא עדיין צריך לשלם את ההלוואה, הוא חייב את הכסף. אם לא עכשיו עוד שנה, אם לא עכשיו עוד 5 שנים, אם לא עכשיו עוד 30 שנה, שיהיה לו כסף מחדש, הוא עדיין חייב בשמיים את הכסף. אבל אם זה היה שותפות ונפלו הנכסים, הלך הכסף. זאת אומרת, כיוון שאפשר גם להפסיד, לא רק להרוויח, אין כאן ריבית. הבנקים למשל בארץ, כולם יש להם יותר עסקה, אבל כולם נוכלים. מעולם הם לא עזבו אדם שנפל, אלא קוברים אותו בדם קר. את התחתונים לוקחים לו אפילו. הוצאה לפועל, את המשקפי ראייה לוקחים לו אפילו. אני אומר לכם, אנשים מספרים לי מה עשו להם פה. ואם תתנגד, תקבל אגרוף בין העיניים, שוברים לך את העדשות בתוך האישונים של העיניים. הוצאה לפועל, מאפיה חוקית. אין באמריקה כזה דבר. הוצאה לפועל, אלימות, לוקחים לך מכונת כביסה, אין כזה דבר. לא שזה טוב, אני לא אומר אם זה טוב או לא טוב. לפעמים זה הדרך היחידה שהגנבים מבינים. שהם יודעים שידפקו להם בדלת איזה 2 בריונים, לפעמים יחשבו פעמיים לפני שהם מרמים. לכל מטבע יש 2 צדדים. בכל אופן, נחזור לעניין, אז הסנהדרין הבינו, אם אנחנו נגלה ליבנה, אז לא יתקיים בנו הפסוק, מעת מזבחי תיקחנו למות. כי אנחנו לא עושים את הדינים ליד המזבח. ממילא אי אפשר גם להוציא להורג. הנה, נשאיר אותו להשם, אולי הוא יחזור בתשובה. למה להרוג אותו צעיר מסכן? אולי עוד שנה יחזור בתשובה, לא יצטרך להרוג אותו. קיצור, השתמטו מהחיוב להוציא להורג. זה 1 מתרי"ג מצוות, זה לא 1, זה 4. שריפה, סקילה, הרג וחנק, כל 1 בפני עצמה זה 1 מתרי"ג מצוות. זה מצווה לבית דין. תסתכלו ברשימה שהרמב״ם מביא. אז מעד מזבחי תיקחנו למות. אז מה קרה? באותו דור, התנא דבי אליהו מאשים את הסנהדרין. תשמעו מה הוא אומר, דבר מזעזע. הוא אומר, הסנהדרין של אותו דור היו אשמים, שהיו צריכים ללכת מעיר לעיר וללמדם תורה. הם היו צריכים ללכת, לא כמו היום, לכל אחד יש מרצדס, BMW, נהג, טויוטה, מסוק פרטי. זה היה עולם קצת אחר, כן? לא היה אוטובוסים, רכבות, מה היה? גמלים, חמורים וסוסים. אומרים, הם היו צריכים לקטט את רגליהם בכל רחבי הארץ, מירושלים, מהערים, עם הסוס, עם החמור, בחושך, ללכת ללמד תורת העם. כיוון שלא עשו כן, הרע מה שהרע. כשהרב עובדיה ראה את זה, אומר, אני אתן את הדין בסוף. אם אני לא אלך ללמד בכל העם, לעשות כנסים, לעשות רעש, למנות רבנים שיתחילו ללמד, העם הזה לא יודע כלום. מה נעשה? אנחנו בדור שאף אחד כמעט לא יודע כלום היום. כולם בורים ועמי ארצות. הידע ביהדות של החילוני הממוצע הוא 0.00000000 עד מחר 1 ביהדות. זה לא הגזמה. לא הגזמתי. מי שחושב שהגזמתי, הוא מגזים, לא אני. הלוואי שהיה לנו 0.1 ידע ביהדות. אני מדבר על הדרשנים גם כן, לא רק על החילונים. גם אלה שקצת יודעים לדבר ויודעים קצת תורה וגמרה. התורה היא רחבה מן הים. הרמב״ם כותב רק על השאלה המפורסמת, אם אלוקים יודע את העתיד, איך אנחנו עדיין בוחרים אם לעשות טוב ורע ויש לנו שכר ועונש. הרי ביום שנולדתי השם כבר ידע אם אני אמות צדיק או רשע, לא?
אז ממילא כבר נגזר עליי עוד איך שבאתי לעולם, אם אני אהיה צדיק או רשע, אז איך באמת אני בוחר? שאלה מסובכת, לא? יש לי הרצאה שלמה על זה, זה נקרא בחירה חופשית. כבוד לא, שאלה. השנה 2017. ככה זה בארץ, מאפשר מתחילים לדבר? זה שיטה טובה, אבל זה לא עובד עליי. שנייה, רגע, רק אני אסיים את המשפט ואז אני אתן לך... אני יודע, לא אכפת לי ששואלים שאלות, רק אם אפשר, בעיתוי הנכון. אז... אז באמת, מה שקרה כאן, הוא ראה שבאמת יש חורבן עכשיו, והעם לא ידע כלום, והוא אומר, אם אני לא אלך וילמד את העם, אני אתן את הדין. וככה הוא התחיל ללכת, ובסופו של דבר זה השתלם. נהייתה פה מהפכה בעם. אם הוא היה נשאר בישיבות בירושלים, א', אף אחד כמעט ולא היה יודע מי הוא. הנה למשל היה הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל. הוא היה גאון עצום לא פחות מהרב עובדיה, הוא גם היה מקובל גדול, אבל הוא לא אחד שהיה הולך לתת דרשות לחילונים וכאלה ולעמך, הוא היה יותר עם הלמדנים בפורת יוסף, בישיבות של ירושלים, לכן החילונים כמעט לא יודעים מי הוא היום. אתה לא יודע, החילונים, תגיד לו מי זה הרב בן ציון אבא שאול, הוא לא יודע מי אתה מדבר. הוא לא יודע, החילונים מכירים רק את מי שבתקשורת, הרב עובדיה, הרב שח, אותם הם מכירים, הרבי מלובביץ', תמונות בכל מקום, אז הם מכירים אותם, אבל את הלמדנים האנונימיים לא מכירים. עכשיו אתה יכול לשאול את השאלה, בבקשה. אני אומר, זה לא בקטע ביקורתי. כן. קודם כל למחשבה, שנה 2017, אוקיי? בוא נסתכל לכאן על כל הסקטורים שיש אצלנו בארץ ישראל. יש שמאלני, יש ימני, יש דתי, יש חרדי, יש דתי לאומי, יש דתי לשעבר. אני אומר, למה לא במישהו? באמת. כאילו, גדול הדור, אם יש מישהו כזה היום, נותן הלכה לזה אסור לקרוא חילוני, לזה אסור לקרוא חרדי, לזה אסור לקרוא חולני ולזה אסור לקרוא דתל"ש. למה צריך את כל הסקטורים האלה? למה אין יהודי שומר תורה ומצוות מ-1 עד 10? קודם כל, מי אמר שאסור לקרוא? מה? זה בושה לקרוא לחילוני חילוני? אם שואלים אותו מה, אתה דתי או חילוני, מה הוא עונה? הוא אומר, אני חילוני. זה לא מילת גנאי. מה זה חילוני? שיום שבת זה יום חול בשבילו. מאיפה באה המילה חילוני? זה לא שייך לחולני, כמו שאתה אמרת. חילוני וחולני זה שתי דברים שונים. למרות שלפעמים זה גם הולך ביחד, אבל זה גם על דתיים אפשר לומר. יש גם דתיים חולניים, תלוי. כל אחד והמחלות שלו. שבת מנחה זה שהופך את שבת ליום חול. בדיוק. חילוני זה הכוונה, יום שבת זה יום חול בשבילו, זהו. אין פה עכשיו העלבה והשמצה. מה שהוא מציג את עצמו זה מה שקוראים לו. נכון? אם אדם בא קורא לעצמו דוקטור כך וכך, אם אני אקרא לו דוקטור כך וכך, אני משמיץ אותו? לא. אם אדם קורא לעצמו, אני יודע מה, לא יודע מה, רוצח שכיר, ככה הוא מציג את עצמו בחברה, אז אין בעיה לקרוא לו בשם הזה, זה מה שהוא מציג את עצמו, כן? אם אדם המציא לעצמו כינוי, כן? למשל בגמרא היה אחד שקראו לו שיננה, אחד החכמים, קראו לו שיננה. יש מחלוקת מה זה שיננה, או שהיה לו שיניים גדולות, או שהוא היה שנון, חד. מרוב שהוא היה חריף, קראו לו שיננה. על הצד שהיו לו שיניים גדולות, תאר לך עכשיו יש לו שיניים גדולות ככה שהוא צוחק, הן נחשפות, אז קוראים לו שיננה. זה לא כל כך מילת כבוד, אבל כנראה שזה היה מקובל, זה לא היה אכפת לו שקוראים לו ככה. אז הנה קראו לו בשם, שכנראה הוא היה מציג את עצמו ככה גם, כן? בקיצור, לא משנה, אפשר לקרוא דתי-לאומי, כי הדתיים הלאומיים ככה מגדירים את עצמם. אפשר לקרוא חרדי לשעבר או חוזר בשאלה, כל הכינויים האלה, כי ככה הם מגדירים את עצמם. אין כאן העלבה ואין כאן שום ניסיון להשמיץ. כל אדם לקבוצה שהוא שייך, אין מה לעשות, העולם מחולק לקבוצות. זה טיפה מעבר למה שאתה אומר, כי אתה אומר כמה מפלגות יש. מה אתה רוצה, שלא יהיו מפלגות? לא, כל סקטור בידית מבקר סקטור אחר. אם זה דתי-לאומי מבקר חרדי, אם זה חרדי מבקר דתי-לאומי, ומה שנוצר זה רק תגרה בין המנהיגים הרוחניים של כל סקטור ביהדות. כן. כל אחד חושב שהאמת היא אצלו. או. זה לא רק בין היהודים, זה בין כל העולם. גם אצל המוסלמים, תראה, שיעים, סונים, אל-קאידה, נגד דאעש, נגד אלה, חמאס, נגד ערפאת, כולם נגד כולם. כל אחד חושב שהדרך שלו היא המושלמת. ובאמת, עד שלא יבוא משיח, לא נדע בוודאות מהי הדרך הכי נכונה. נכון,
שלפעמים יש דברים שהם ברורים. למשל, אם אתה רואה בחור דתי הולך ביד, ברחוב יד ביד עם חברה, מחזיק אותה, זה כולם מבינים שזה פושע. זה לא אדם שעכשיו צריך לתת לו הגדרות. הוא עובר על חוקי שולחן ערוך. אסור לגעת באצבע של אישה, אסור להסתכל עליה אם היא לא אשתך. אז זה כבר רואים בפרסיה. אחד שהולך לסרטים של חילונים, כל מילה שנייה זה כללות, בחורות ערומות, נשיקות, יחסי מין אסורים. הוא יושב ומסתכל בזה ועובר על חוקי התורה, שלא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים. אחד שידוע שהוא גנב גדול, אחד שידוע שהוא נוסע במכונית בשבת. אלה רשעים לכל הדעות. זה לא משנה איזה רב יגיד שהם צדיקים. הוא יכול להיות מדומיין, זה לא מזיז לנו. אנחנו יודעים שאחד שמחלל שבת הוא רשע, ורוצח הוא רשע, ואוכל טרפות הוא רשע, ונוגע בנשים וכל הדברים האלה הוא רשע. אז יש דברים שאין עליהם ויכוח. גם מי שיתווכח הוא בעצם עושה מעצמו צחוק. לא משנה דתי לאומי, חרדי, לא משנה מה. זה גם החילונים יודעים, סבלנות. זה גם החילונים יודעים. חילוני, אני אתן לך דוגמה. אני היה לי תלמיד, הוא בעל תשובה, הוא היה חילוני לשעבר, מה שנקרא בארץ, עבדי. 1.90 מטר, בריון, רחב. הוא עבד בחנות לסרטים פורנוגרפיים במנהטן. יום אחד נכנס לו איזה חסיד אחד לתוך החנות, שהוא לא יודע שהוא יהודי. הוא עובד בחנות כזאת, בלי כיפה, בלי כלום. הוא מתחיל להסתכל שם וזה, והבחור הזה, הדם שלו התחיל לרתוח. בסוף הוא אמר לו, מה, כמה זה עולה, כמה זה עולה, אמר לו, יש בפנים דברים מיוחדים, אם אתה רוצה, בוא אני אקח אותך בפנים. הכניס את החסיד בפנים, תפס אותו ככה, הרים אותו באוויר, הדביק אותו לקיר, התחיל לצרוח, לשאוג עליו, יא מנובל, יא מזויף, אם עוד פעם תבוא לפה אני אהרוג אותך בידיים שלי. אז הוא אומר לו, מי אתה, מה אכפת לך שבאתי? הוא אומר לו, אתה לא מתבייש? אתה ככה מסתובב עם זקן וזה, אתה בא למקום כזה? אז הוא אומר לו, מה, אתה יהודי? עכשיו החסיד נותן לו מוסר, כאילו. מה, אתה יהודי אתה? איזה מין יהודי אתה? אתה שייגץ אתה. אז הוא אומר לו, אם אתה כזה צדיק, אז למה אתה עובד בכזה מקום? אתה עוד בא אליי בתלונות, אני בא פעם בשנה, אבל אתה יום יום פה. מחלוקת עכשיו נהיה. סוגיה פה, כן? סוגיה, סבלנות, סבלנות. תנשום עמוק, תרגע. תראה, אני לא בורח, רק התחלנו. שומע? אז עכשיו החסיד פתאום נותן לו מוסר. אז הוא אומר לו, אני לא מסתובב עם התחפושת הזאת ככה. אני לא טוען שאני דתי, ואני לא טוען שאני עבד השם, ואני לא. לכן ממני אף אחד לא מצפה. הם רואים אותי נכנס לחנות כזאת, זה לא מזיז לאף אחד, כי אף אחד מלכתחילה לא ציפה ממני להיות בן אדם. אבל ממך מצפים להיות צדיק. כי אתה בא לנו בתחפושת של צדיק, אז אתה תהיה צדיק. ואם לא, אז אתה תוריד את הזקן ותהיה חילוני בחוף, בשבת. אל תעשה לנו הצגות. הבנת? איזה רב אחד הזהיר את אשתו. הוא אמר לה, הכי הרבה תיזהרי אחרי שאני נפטר מאלה שמשחקים אותה דתיים. הם הכי מסוכנים. הכי מסוכנים. מה שנקרא באמריקה, the liberal Jews. אתה מכיר אותם? זה מה שפה נקרא שמאלנים, ערב רב. באמריקה גם יש לזה שם. lefties, liberals. ומצאו לזה לדתיים. יש גם דתיים שמאלנים, אתה יודע. אז תשמע, יש גם דתיים שמאלנים. אז מה, איך קוראים לדתיים השמאלנים? או הליברלים, modern orthodox, אורתודוקסים מודרניים, מילה מאוד מאוד לא ברורה, המודרניים האלה. מה זה מודרניים? הוא לובש חליפה כזאת, made in Italy, זה נקרא מודרניים, זה אמור להיות היה ככה, אבל זה הרבה יותר מזה. יש להם דעות מעוותות, דברים שהם אומרים, בא לך, איך אומרים, להתעלף ממה שיוצא להם מהפה. אין להם בעיה עם מצד התועבה, אין להם בעיה אם הילרי קלינטון מחבקת את ערפת, אין להם בעיה בכלום, מתפללים רבע שעה בקושי, הכל כזה חפיף, במהירות, אין להם בעיה לקרוא הודעות באמצע התפילה בטלפון ולשלוח הודעות, אין להם בעיה בעצם עם כלום, כלום. מכיר איזה גויה באוניברסיטה, יאללה מביא אותה לרב, תוך שתי דקות, היא פתאום נהייתה יהודייה, הולכת עם חצאית מיני וגופייה, קוראת לעצמה גיורת, זה החורבן של יהדות אמריקה. זה עוד הדתיים. שומע? יש עכשיו קונסרבטיבים,
ויש רפורמים, והשם ירחם מה עוד יש. הבנתם מה הולך פה היום? בקיצור, אתה אומר למה יש קבוצות, תמיד מאז ומעולם היו קבוצות, אפילו ביציאת מצרים, שזה היה אחד הרגעי השיא של עם ישראל, היו שבטים, ולא התחתנו ביניהם. עד שאחר כך בט"ו באב הותרו שבטים לבוא זה בזה, אחרי הרבה הרבה זמן, תקופה ארוכה אסור להם היה להתחתן אחד מהשני, למה? חילקו את הארץ לפי נחלות, כל שבט קיבל נחלה, כל משפחה קיבלה אדמה, עכשיו אם יתחילו להתחתן עם אחד מהשני זה הולך אחרי הגבר, פתאום יתחילו לעבור נחלות משבט לשבט, יהיה בלגן, רצו קודם כל שהתיישבו, הבנת? אחרי זה תקופה כל עם ישראל נהפך ליחידה אחת, והנה היום זה גם כן מחולק לשבטים, חסידים כאלה, בובוב, וישניץ, סאטמר, נטורי קרטה, חרדים ספרדים, בעלי תשובה, מודרני, מודרן אורתודוקס, דתיים לאומיים, חב"ד, ברסלב, הנה לך 12 שבטים. בשנייה, איך אומרים? להחזיר עטרה ליושנה. עזרנו למקורות, עוד פעם התפלגנו ל-12 קבוצות. שומע? אין מה לעשות, מה נעשה? כל אדם יש לו דעות ויש לו השקפות, אידיאולוגיה, ויש לו רמה מסוימת בדעת ורמה מסוימת של ידע. תחבר את כל אלה ביחד, הוא משייך את עצמו לאחת הקבוצות. יש אחד שהוא מזדהה עם החרדים, אלה שמקפידים על כל מצווה, איך אומרים, יערק ולא יעבור. נטילת ידיים זה נטילת ידיים, כיסוי ראש זה כיסוי ראש, זקן זה זקן, תפילה זה תפילה, יום כיפור זה יום כיפור, אפיית מצות זה אפיית מצות, אין אצלם קיצורי דרך. אבל זה לא אומר שהם צדיקים גדולים, יכול להיות שיש ביניהם שנאה, גזענות, שונאים את השונה, לא אוהבים כל יהודי, אולי הוא לא מהקבוצה שלו, הגמרא אומרת חסידה. זה אחד העופות. עופות הם בדרך כלל, אם הם לא טורפים, עוף שלא טורף, במילים אחרות הוא לא רוצח, הוא אמור להיות כשר. אז למה חסידה היא לא כשרה? היא לא רוצחת. היא אוכלת דגים, היא אוכלת תולעים, כל מיני דברים, היא לא רוצחת. מילא, נשר, עית, כל אלה, נץ, אלה רוצחים, אז לכן הם לא כשרים. גם נמרים, כל אלה, הריות, הם רוצחים, אז הם לא כשרים. השם אוהב את הנכנעים, מי זה? כבשים, עיזים, פרות, שומע, איילות, אלה שהם לא רוצחים, אלה שאוכלים עשבים, אלה שלא רוצחים למחייתם, אלה הקשרים. אותו דבר אצל החיות, אצל הציפורים, אלה שאוכלים דברי קש, כל מיני עשבים, כל מיני דברים, לא כאלה שרוצחים. אז הנה חסידה לכאורה, היא לא רוצחת, אז למה היא לא כשרה? הייתה צריכה להיות כשרה, מה? אלא, למה נקרא שמה חסידה? שהיא עושה חסד. עם מי? עם חברותיה. רק לחסידות אחרות. אם יבוא תבוא ציפור אחרת, מנדים אותה. את לא אחת מהחסידות שלנו. רק לאנשי החסידות שלנו. כל השאר לא מעניינים אותי בכלל. מה שנקרא באמריקה שגת. הבנת? אז ממילא הקדוש ברוך הוא לא סובל את זה. ברגע שקבוצה מסוימת חושבים שהם רק יהודים וכל השאר זה, איך אומרים? לא שייך פה, ויש שנאת חינם, ויש לזה השלכות חמורות, וזה מביא לשנאה ולשון הרע ורכילות וכל מיני מלחמות מיותרות. אני רוצה שתדע, כמעט כל המלחמות בעולם בין אנשים, במיוחד בין יהודים, הם כולם נובעות מחוסר הבנה. אם באמת תבדוק את שני הצדדים, כל אחד ואחד מה הטענות שלו, תראה שיש כאן אי הבנה גדולה מאוד. אי הבנה גדולה מאוד. למשל בלק הלך ושכר את בלעם, נכון? הלך ושכר את בלעם כדי לקלל את עם ישראל. אם בלק היה יודע שהקדוש ברוך הוא הזהיר את עם ישראל לא לגעת בעם של בלק, כבר הייתה עזרה, אנחנו לא היינו יכולים להזיק לו בכלל. ככה השם אמר לנו, אל תתגר בהם מלחמה, אל תתחיל איתם. אם הוא היה יודע את זה, כל הבלגן הזה עם בלעם, כל מה שהיה שם, הכל היה מיותר. הכל מאי הבנה.
הרבה פעמים אתה רואה שאי הבנה בין אנשים, זה אמר עליך ככה, ואומרים לאו זה אמר עליך ככה, ובסוף שום דבר לא היה, סתם מלבים את האש, במיוחד היום בעידן האינטרנט, שהעיתונאים צמאים לדם, מבשלים את כל העיסה, פותחים תגובות, כל אחד נכשל ומאבד את העולם הבא שלו, אחלה אתרים חרדיים, ממש חרדיים, רוצחים במסות, וקוראים לעצמם אתרים כשרים, אתרים חרדים, פותחים תגובות, כל אחד מקלל שם רבנים, כל אחד מקלל אחד את השני, כל אחד ממציא עלילות, חופשי, ברשותם, כן, הם מלבים את האש רק. זה המציאות. הכל נובע מאי-הבנות, וכמובן שיש אי-הבנות, כאן הרשעות נכנסת לתמונה. אז הרשעות של האנשים מתחילה לצאת, אבל הכל מתחיל באי-הבנות. אין סיבה פתאום להתחיל סתם מלחמה. פתאום מתחילים מלחמה על אי-הבנה, ואז הרשעות יוצאת. אז מתחילים השקרים, ואז מתחילים האלימות, ואז הכללות, ואז כל מיני סנקציות וגנבות ולא יודע מה. מה שאתה רק רואה, ורציחות גם, ממש בנפש. עכשיו אתה יכול לשאול שאלה בנוח, או ששכחת אותה כבר. לא, לא שכחתי אותה, אבל... כן. בחלקה ענית, כן. לגבי היהדויות וכל הדברים האלו, אבל עלתה לי שאלה חדשה. כן. מאיפה, ובאמת אני שואל בתמימות, כי אני לא יודע, מאיפה בא מקור כל האנטישמיות באומות העולם על היהודים, אפילו החילונים, שבכלל אין לי מושג, אני חילוני, כן. אין לי מושג למה, כאילו, מה אתם מתפלים אלינו, כאילו, מה אתם רוצים איתנו? אני אגיד לך מה, תראה, הגויים, הם קוראים בספרים שלהם שהקדוש ברוך הוא בחר את עם ישראל להיות לו לעם. גם המוסלמים קוראים את זה. אפילו ללא זה. תכף תראה, זה הרבה יותר פשוט מזה. יש את הנוצרים, הם קוראים בתורה, הם קוראים לזה The Old Testament, הברית הישנה, והם טוענים שיש ברית חדשה שהיא שקרית לחלוטין. מלאה בטעויות והשם לעולם לא נתן אותה. אבל לשיטתם, השם כן נתן. ואז הם קוראים בתורה, שזה כאילו הברית הישנה, בכנסיות שלהם, והם רואים שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים, אשר אנוכי משלח מפניכם, ככה כתוב, שלא תלכו אחרי הגויים האלה, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם. הם ירדו לי מהעיניים הגויים האלה. ויש כל מיני פסוקים בתורה שמשווים את היהודי ליהלום ואת הגויים לשיא הזוהמה. או שכתוב בית יוסף יהיה לאהבה ובית עשיו יהיה לקש. ובית יוסף ישרוף את בית עשיו. פסוקים בתנך שנביאים נתנו והגויים מאמינים בנביאים האלה. רק מה, הם במקום לקרוא להם ירמיה הם קוראים לו ג'רמיה. במקום לקרוא לו ישעיה הוא קורא לו איזיה. במקום לקרוא לו יואל, הוא קורא לו ג'ואל. הבנתם? זה אותו דבר, אין הבדל. או במקום עמוס, אימוס. זה אותו דבר, אין הבדל. זה רק שמות קצת בעיתוי שונה. אז זה אותם נביאים. והגויים קוראים את זה ומשתגעים. ומקנים. זה אוכל אותם. היהודי הזה זה משהו חשוב, ואני בעצם כלום. אז יש שני סוגי גויים. יש גויים שעד רבה הם אמיתיים וישרים, והם קוראים את זה, והם מעריצים את היהודים, הערצה מדהימה. אבל עדיין מאמינים באותו אחד. מאמינים באותו אחד, זה עניין שולי, זה כלומר עוד עניין, אבל מבינים שהיהודים זה עם מיוחד. ויש גויים שעכשיו שראו שהשם אוהב את היהודים יותר מהם, גורם להם להתמרמרות ולשנאה של היהודים. עכשיו, למה השם עשה ככה? אתה שאלת, למה הם כולם קמו עלינו? כי באמת אנטישמיות זה דבר לא מוסבר. שימו לב, אנטישמיות זה שהיהודים עשירים שונאים אותם, שהם עניים שונאים אותם, שהם יפים שונאים אותם, שהם מכוערים שונאים אותם, שהם זכרים שונאים אותם, שהם נקבות שונאים אותם, שהם חכמים שונאים אותם, גם שהם אהבלים שונאים אותם, שיש להם כוח וזכויות שונאים אותם, שאין להם שום זכויות שונאים אותם, בכל פינה בעולם שונאים אותם, בין בהם דתיים, בין בהם חילונים, כל הזמן שונאים אותם. אז מה כאן, משהו כאן אומר, לא הגיוני פה. לא הגיוני. מה רואים מכאן? שהקדוש ברוך הוא מעורר את הגויים עלינו. עכשיו תשאלו אותי למה. אז אני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם למה. אם כל הגויים היו נחמדים אלינו,
כולם מכבדים את עם ישראל, כולם אוהבים יהודים, כולם אוהבים יהודים. האם היום היה נשאר יהודי אחד בעולם? אחד לא היה נשאר. כי כל הגויים היו מכבדים את היהודים כאילו הם מלאכים, מקבלים אותם בזרועות פתוחות, נותנים להם, עוזרים להם, תודה. וכל זה, אז היהודים לא היה ביניהם שום מחסום בינם לבין הגויים. למשל היום יש הרבה חילונים שהם פוחדים להתחתן עם גויים. למה? אמנם הם לא דתיים, אבל הם יודעים, אין לי כבר איזה שליטה. אני עכשיו בחיים גויים במקום, מי יודע לאן זה יגיע? פוחד, יש לו פחד פסיכולוגי. למרות שלצערנו זה יורד ויורד. יש כאן איזה חד כיפה דתי לאומי שהכיר איזה מתנדבת פה בקיבוץ והתאהב בה. וזה גרמניה אחת. זה מעשה שהיה פה. התאהב בגויה. ועכשיו כמובן שהיא לא רוצה להתגייר, היא בכלל משפחה נוצרית מגרמניה. והחברים שלו אומרים לו, איצי, מה עובר עליך? אתה דתי, שומר שבת, מה אתה בא, לומד דף יומי, בא לתפילות, מניח תפילים. אתה הולך להתחתן עם גויה מזרע של היטלר. רבותיי, כתוב בחז"ל, אסור לך לשפוט בן אדם עד שלא תהיה במצבו. אם הייתם יודעים כמה היא טובה אליי, ואיך היא אוהבת אותי, ואיך אני אוהב אותה, ואני לא יכול לחיות בלעדיה, הייתם מבינים. זה לא בידי. תאמינו לי שאם הייתי צריך לבחור, הייתי בוחר אחרת. אבל עכשיו זו המציאות, אנחנו מאוהבים, ואני נוסע לגרמניה להתחתן. איפה? החתונה היא ביום ראשון. בכנסייה. כנסייה יש להם אולם. החברים שלו כולם פייטרים מהצבא, כיפות סרוגות, דתיים לאומיים, הם רובם הפייטרים הכי טובים שיש. חברים שלו מהיחידה מנסים למנוע ממנו בכל דרך שהיא, איך תעסק את הדבר, מה עם השם? אומר, זה לא גורע מהאהבה שלי להשם, אבל אין מה לעשות. ראו ככה, אמרו לו, טוב, תשמע, לפני שאתה טס, תעבור מאיתנו, נעשה לך איזה מסיבונת, מסיבת פרידה, כל אחד ייתן לך מתנה, ונתפלל עליך שתצליח, מה נגיד? אומר, אוקיי, טוב, סוף סוף קיבלתם אותי. הזמינו אותו לדירה של אחד מהם, הוא נכנס וזה אומרים לו, טוב, תשמע אחי, אתה יודע את הדעה שלנו, אבל אנחנו לא, איך אומרים, לא שופטים אותך. אם זה מה שבחרת, מקווה שיהיה איזה, איך אומרים, סוף טוב. בוא, אנחנו רוצים להראות לך, קנינו לך מתנה יפה, בוא איתנו, מכניסים אותו לחדר, פתאום אחד הבריונים שם, דחף אותו בפנים, סגר את הדלת ונעל. אומר, מה זה? הוא צועק, פתחו את הדלת. אומר לו החבר שלו, על גופתי המתה, אתה תתחתן עם הנכדה של היטלר ואנחנו נשתוק. לא אכפת לנו מאוהב, אתה לא מאוהב, אתה מתואב. תפתחו את הדלת, יש לי טיסה עוד שעתיים. אתה לא יוצא מפה שלושה ימים. יש לך אוכל בארון, תפילין, הכל שם מוכן. הכל, יש שם סורגים גם, סגור, בכלוב. דופק, צורח, מקלל, בוכה, מתעלף כבר שעות, תפתחו את הדלת. עוד כמה שעות אני מתחתן, אתה לא תתחתן. אנחנו עוד נראה מי מתחתן, אמרו לו. אחרי שהחזיקו אותו שם עד שכבר החתונה תעבור שם בגרמניה, פתחו לו את הדלת. קרב, אגרופים, מכות, שלושה על אחד. הכניעו אותו, הוא בוכה, הוא כולו רועד. לא צריך לספר לכם על סערת רגשות ועל הבושות שהוא מרגיש עכשיו. הוא מתקשר לגרמניה, איך שהיא מרימה את הטלפון, בגרמניה זה קריסטינה. הוא מרימה את הטלפון, פרצה ברצף של כללות, יהודי מלוכלך, חבל שהיטלר לא גמר את העבודה, הזהירו אותי כולם ממך, יהודון, כל הכינויים של הנאצים. זה כל הקטע. צעקות וכנלות, היא מקללת אותו, הוא קיבל אלם. אהובתו שעמד להתחתן איתה אתמול. איזה כללות גזעניות. הוא הוריד את הטלפון, הסתובב, התחיל לפקוד, חיבק אותה. יואו, ממה ניצלתי? אני חייב לכם את החיים שלי. עמדתי להתחתן עם נאצית. אתם יודעים, אחד עמד בתור לתאי הגזים בשואה, במחנות, והוא היה בוכה. כולם שמה
כבר היו גמורים מבחינה נפשית. כולם יודעים עוד מה תורגים אותנו, אבל כבר לא בחרו כבר. סבלו כל כך הרבה כבר כמה שנים, איך אומרים שכבר השלימו עם גורלם. כולם עמדו שם, חיכו בתור, ורק זה היה בוכה. שואל אותו זה שעומד לידו, למה אתה בוכה? מה יעזור הבכי? גמרנו, סגר עלינו, אנחנו כבר עוד מעט הורגים אותנו, יאללה. אין מה לעשות. אומר לו, לא, אני כבר לא בוכה על המוות, תאמין לי. טוב לי מותי מחיי. אז מה אתה בוכה? אומר לי, אתה רואה שם את האישה עם התינוק? אומר, כן. אומר, זה אשתי, גויה גרמניה. זו אשתי, אומר לו. תראה איך היא שמחה. תראה איך היא צוחקת עם הגרמניות שם. היא הלשינה עליי, איפה אני? לא היו הם תופסים אותי, אני התחבאתי בזה על יד גג. היא סיפרה להם איפה אני מתחבא. אין אמונה בגויים, הגמרא אומרת. זה לא שאין גויים טובים. אני הכרתי אלפי גויים טובים. תאמינו לי, טובים, אבל ממש טובים. אבל באופן כללי, הרוב המכריע, אי אפשר לפתוח בהם. אין אמונה בגויים, אין מה לעשות. עשיו שונא ליעקב. נכון, כתוב ישראל, אז שבאומות, אז שבאומות, מה זה אז? מלשון עזות, או שהוא הכי טוב או שהוא הכי גרוע, אין באמצע, יהודים, או שהם הטובים ביותר, באומות, שולטים בעולם, מלמדים, עם הספר, או שהם חס וחלילה הגרועים ביותר שאפשר. כי היהודי תמיד שואף להיות קיצוני בדרכו. הוא לא מתפשר על חצי. אם זו האמת שלו, עד הסוף. הבנתם? מה רואים? לאורך ההיסטוריה רואים את זה. מי שהציל את העולם זה יהודי, מי שמקלקל את העולם זה יהודי. בדיוק. מהמסייך ומחריבייך ממך יצאו. אז זה רואים, מפורש. רואים את זה, מציאות כזאת. טוב, אני התחלתי את הדרשה ולקרוא לכם קטע מדבריו של הרמח"ל. התחלתי להסביר לכם שהרמח"ל, הוא חי לפני בערך 250 שנה, הוא כתב מעל 100 ספרים, רובם נעלמו, יש לנו כמה בודדים. הוא נתן לנו כיוון ביהדות להבין לעומק את הדברים. אני למשל, עשיתי סדרה שלמה על הספר העיקרי שלו, שנקרא מסילת ישרים, שכל יהודי חייב לפחות כמה פעמים לקרוא אותו. עשיתי סדרה שלמה בעברית, גם באנגלית, זה נקרא מסילת ישרים. כל יהודי חייב לשמוע את זה, אפילו אנשים שהם לא דתיים, להשפיע עליהם לטובה לכל החיים, לא רק בענייני דת, בכלל, בכל החיים. אם זה בנישואים, אם זה בגידול ילדים, אם זה בעבודה, אם זה בבריאות הנפש. זה דיסק שמבוסס על הספר הזה של המסילת ישרים, שבעצם הוא מסביר מה תכלית החיים, מה תכלית הבריאה, מה זה גוף ונשמה, למה צדיקים בעולם הזה לא כל כך רואים שהם מקבלים איזה צ'ופר, והרבה רשעים חוגגים, מה תכלית העולם הזה, מה זה עולם הבא, הכל מבוסס כמובן על פסוקים והסברים ועל גמרא של רבי פנחס בן יאיר, שהוא מסביר איך, מה מביא למה מבחינת נפש האדם והמידות שלו. זה ספר חשוב מאוד. אני פעם קיבלתי איזה טלפון מזה גויה אחת שהיא בעלת חברה להשקעות בוול סטריט, ששווה מאות מיליוני דולרים. זה לא היה טלפון, זה היה אימייל. היא שלחה אימייל והיא כתבה, אני רוצה שתדע שמצאתי את הדיסק באנגלית, גויה גמורה, מצאתי את הדיסק הזה, Path to the Just, שזה כוונה מסילת ישרים, מרוב סקרנות התחלתי להקשיב לזה, ואני רוצה להגיד לך שזה הפך לי את כל החיים. יש לי חברה ויש לי הרבה עובדים, והעובדים שלי שנאו אותי מאוד, כי אני הייתי מאוד קשוחה, וויצ'י, כאילו מחשפה, ועכשיו, אחרי ששמעתי את הדיסק הזה, כל כולי התהפכתי 180 מעלות. עד כדי כך היא כותבת שהעובדים שלי שאלו אותי אם אני חולה בסרטן. היו אוקיי? אמרו לה. היו אוקיי? You have cancer? מה קרה? אמרו, מה? אומרת, למה? לא יודע, את מתנהגת שונה ממה שתמיד. בקיצור, היא אומרת, החלפתי את כל ההתנהגות שלי. החברה הוכפלה מבחינת רווחים. למה? עכשיו העובדים פתאום נותנים את הנשמה בשבילי. קודם כולם שנו אותי, רק עשו את מה שהם יכולים, איך אומרים, לצאת לי דחובה. עכשיו שהתהפכתי בכל האישיות שלי והבנתי מה תכלית החיים, בכלל גויי.
והתהפכתי לגמרי בכל ההתנהלות שלי, ואיך אני מדברת עם אנשים, ואיך אני מתנהגת, והאמונה שלי, והכל. הכל היחסים אצלי במשרד, הכל התהפך. תראו מה זה כוח של מסילת ישרים. תראו קטע ממה שהרמח"ל הוא מסביר לנו. שמעו טוב. אומר ככה, אחת מתחבולות היצר הרע, כידוע כשברוך הוא ברא את האדם עם יצר טוב ויצר רע. היצר הרע הוא נשלט על ידי מלאך שנקרא השטן. כמו שכתוב, השטן עומד לימינו של יהושע וחרבו שלופה בידו. שלושה דברים הם אותו אחד, השטן, מלאך המוות ויצר הרע, הגמרא אומרת. שלושתם זה אותו אחד. מי זה השטן? זה המלאך שממונה על כל הרוע שבעולם, על התאוות, על הניסיונות, להכשיל בני אדם. זה השטן. הוא גם מלאך המוות. מלאך המוות תפקידו להרוג אנשים. כל ראש השנה הקדוש ברוך הוא פוסק מי יחיה השנה ומי ימות. ומתי ימות? באיזה יום, באיזה שעה, באיזה דקה, באיזה שנייה, ואיך ימות. הכל כבר נגזר בראש השנה. ואז בליל הושענא רבה לקראת סוף סוכות, השטן מקבל פתקאות של כל מי שצריך להוציא אותו להורג השנה. ובאיזה תאריך. פעם הייתה כאן איזו אישה, אתם יודעים, לפני הרבה שנים, רובכם פה צעירים, אבל הזקנים פה יגידו לכם, שאנחנו היינו ילדים, אלה שהם כבר מתקרבים ל-50, היה לנו בארץ בניין אחד להתגאות בו. כל בשלום, הנה ישר אמר לנו. ילד פה בארץ, זה היה בשבילו אטרקציה, שנלך לראות את כל בשלום. אני חושב שזה 33 קומות, משהו כזה. לא היה בניינים גבוהים בארץ. בניין של 7 קומות בנו בתל כביר, זה היה אטרקציה. כל הבניינים היו 4 קומות, זהו זה. בנו 7 קומות, כולם באו לראות, בניין 7 קומות. היום כבר אתם רואים, כל המגדלים האלו, טוב, אבל אז היה עולם אחר, כל בו שלום, זה היה, וואו. זה בחופש הגדול. לא, אנחנו היינו גם בבת ים, אז הלכנו לכל בו שלום, חצי שעה נסיעה באוטובוס. אז איזה דתי אחד יושב באוטובוס, והוא רואה אישה דתייה, כל 5 דקות היא שואלת אותו מה שעה. 17:45 בערב. אדוני, מה שעה? 17:45. עוברים כמה, הוא רואה שהיא מאוד בלחץ. אדוני, מה שעה? 17:50. אדוני, מה שעה? 17:55. תגידי, את בסדר? את נראית לי מאוד לחוצה. אני יכול לעזור במשהו? לא, אני במתח. מה קרה? תגידי, דברי. אמא שלי, אני הייתי, כשהייתי ילדה הייתי דתייה, ואמא שלי הייתה דתייה והיא נפטרה, ואני דרדרתי ונהייתי חילונית. ירדתי מהדרך. ואמא שלי באה אליי לפני שבוע בחלום, הזהירה אותי שלא נשאר לי עוד הרבה זמן, אני חייבת לחזור בתשובה. והתעלמתי ממנה, ואחר כך היא באה שוב בחלום ושוב התעלמתי ממנה. ועוד פעם היא באה ושוב התעלמתי ממנה. עכשיו היא באה, אתמול בלילה, והיא אמרה לי, צ'אנס אחרון, את חוזרת בתשובה, כן או לא? אמרתי לה, בחלום לא מעוניינת. היא אמרה, טוב, אם את לא רוצה, אין יותר מה לעשות בשבילך, תפגשי אותי מחר בשעה 6 בכל בו שלום. אז הוא אומר לה, אבל אמא שלך נפטרה, לא? אומר, כן, זה כל העניין. היא באה לי בחלום ואומרת לי, תפגשי אותי בשעה 6 בכל בו שלום. אני מאוד במתח. מתי אמא שלי באה לי כל יום בחלום? אז אני לא יודעת למה לחכות. אומר לה, דתי, טוב, הנה, התחנה הבאה זה כל בו שלום, אתה ספיקי. עכשיו איזה דתי נורמלי לא ילך לראות מה הלך שם. הוא ירד אחריה לעקוב אחריה. הוא זה שסיפר את הסיפור. הוא עקב אחריה בשקט, דקה לשש, היא מגיעה, היא עומדת לחצות את הכביש. איך שהיא חצתה את הכביש, באה מכונית בסיבוב, במהירות, בום! פגע בה בשיא המהירות, העיף אותה 15 מטר באוויר, מתה במקום. 6:00. הגמרא אומרת, רגליו של אדם ערבים לו ביום המוות. כל החיים אתה בוחר לאן ללכת. כל מי שבא לכאן הלילה לשמוע דרשה,
הוא בחר לקום ולבוא, בין בזה במונית, באוטובוס, ברגל, קרוב, רחוק. יש בזה כל מיני התנגדויות, ברור, כן? הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כל דבר בחיים הוחלט בשבילך. שום דבר לא בידך. אם תהיה יפה או מכוער, או יפה או מכוערת, זה לא בידך. חכם או טיפש, לא בידך. מי ההורים שלך, לא בידך. איזה עיר תיוולד, לא בידך. איזה בית ספר ישימו אותך, לא בידך. שום דבר לא בידך. מלבד דבר אחד. מלבד דבר אחד. מה אומרת? מסכת סוטה. 40 יום לפני היווצרות הוולד, לוקח 40 יום עד שתינוק נוצר. שאישה נכנסת להיריון היום בלילה נגיד, שהייתה עם בעלה. מהיום בלילה עד עוד 40 לילות. 40 כפול 24 שעות, זה התקופה שהוולד נוצר. אין עוד בו נשמה. אין עוד נשמה בוולד. ביום ה-40, איך שנגמרים ה-40 יום, נכנסת בו הנשמה והוא הופך ליצור חי, עם דופק, עם גלי מוח. הושלם הבריאה שלו. לכן הגמרא אומרת, מי שרוצה בנים זכרים, מהרגע שאשתו התעברה, יש לו 40 יום להתפלל שהעובר השם יעשה אותו זכר. ואם הוא רוצה נקבה, 40 יום ראשונים הוא מתפלל. אחרי זה נגמרה כבר יצירתו. אתה מתפלל לקיר. נגמר כבר. יש כבר זכר, יש נקבה. אם תתפלל שאשתך תהפך לגבר, זה יעזור משהו? אם אשתך תתפלל שתהיה בן אדם, זה יעזור משהו? זה בידך. אתה צריך להיות בן אדם. פה זה כבר יצירה, זהו, זה זכר או נקבה, גמרנו. עכשיו תתפלל, תתפלל. בחודש השישי, מה אתה מתפלל, משה? רוצה בת. מה בת? זה כבר ידוע מה זה עכשיו. היית צריך בהתחלה. אבל זה ממש לא 40 יום. למה? אישה שהייתה עם בעלה היום והתעברה. היא לא יודעת שהיא התעברה. מתי היא תדע? אבל לאה התפללה מתחלקת. סליחה? התפללה בהתחלה כבר. לפני. אז עכשיו... עכשיו אישה, הלילה הייתה עם בעלה. סליחה, בשבילך. כן. כתוב בפרשת תזריע, כשאישה תזריע זרע, וילדה בן זכר. נכון. אז איך אני אתפלל? אני אתפלל לרוב שיהיה לי בן זכר, סליחה, בשבילך, ובעלים קבע. אז זה כתוב בתורה, כשאישה תזריע זרע, וילדה בן זכר. נכון. אולי תסביר לי את הפרש הזה. כן, נכון. מה נכון? נכון, גם כתוב. היום מציאות היום, היום המציאות היא. יש בן אדם שיכול לקבוע את סוג העובר, חוץ מרופאים, במעבדה, דרך אגב, היום אתם יודעים, המדע כבר יכול לקבוע את סוג העובר. אתה חושב שתתן את זה בפרשת ויקרא, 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 כל מה שאתם אומרים לא חדש לנו, כולם יודעים את זה, זה לא חוסות חדש. מציאות במציאות היום, בלי הרופאים, אפשר היום לקבוע או לא? אולי זה עניינים קבליים, אני לא יודע. כן, יכול להיות. מה זה תזריע? תסביר לי. מה זה איש? לא, זה לא זז. לא, לא. לא. טוב. כן, כן, כן. בדיוק מה זה. אל תדאג, למדנו טוב את הסוגיות האלה. בכל אופן, רגע, נחזור רגע לעניין. אז 40 יום ראשונים אפשר לקבוע את סוג העובר בתפילה. אם היה אמור להיות זכר, אפשר להחליף לנקבה או הפוך. אחרי זה נגמרה יצירתו כבר. גם יש לו חיים. זהו, סגור העניין. שומעים? אז עכשיו... כבר התבלבלתי, איפה היינו? אה? איך ידעו שזה 40? מה, מתי? ומתי היא נכנסה להיריון? מתי? אז אישה היום לא יודעת מתי היא נכנסת להיריון. למה? נגיד שהלילה היא הייתה עם בעלה, והיא לא יודעת עכשיו שהיא נכנסה להיריון. הזרע נכנס בתוך הביצית ומתחיל עכשיו, אוקיי. מתי היא תדע? נגיד שהיא צריכה לקבל מחזור עוד 10 ימים. סליחה? לא, לא, לא שומעת מה אני אומר.
אני אומר, היום היא הייתה עם בעלה היום. נגיד שהיא צריכה לקבל מחזור עוד 10 ימים. היום היא הייתה עם בעלה, היא לא יודעת עכשיו שהיא בהיריון. מתי היא תתחיל לחשוד? בעוד 10 ימים. אם היא אחת שמקבלת סדיר. בעוד 10 ימים היא לא מקבלת. אז היא אומרת, טוב, אולי אני קצת במתח, מאחר לי. אז עברו עוד 3-4 ימים, נהיה כבר 14 יום, בינתיים כבר מתוך ה-40 התבזבזו 14 יום. אז היא עושה בדיקה, קונה איזה ערכה בבית מרקחת, והיא בודקת, וזה מראה באמת. לפעמים זה גם לא מראה. ואז היא הולכת לבדיקת דם, והרופא, בקיצור, כבר 20 יום הם הלכו. אז נשאר לה עכשיו 20 יום, מהרגע שהיא הבינה שבהיריון, להתפלל חזק אם היא רוצה בן או בת. וגם בעלה. זה אין הרבה, זה לא את כל ה-40. מובן? זו המציאות היום. אפשר עדיין להשפיע בתפילה. טוב, נחזור רגע לעניין. אומר הרמח"ל ככה, תשמעו. אחד מתחבולות היצר הרע, אז התחלתי להסביר, היצר הרע זה השטן, מלאך המוות, והיצר הרע חד הם. מלאך המוות בזמן סוף סוכות כמעט, ליל הושענא רבה, לפני שמיני עצרת, שלומדים כל הלילה, בגלל שבאותו לילה הפתקאות נמסרות למלאך המוות. הזוהר מסביר איך נראה מלאך המוות. מלאך ענק, כולו מלא עיניים, רק עיניים, לא רואים כלום חוץ מעיניים. ברגע שאדם עומד להיפטר מן העולם, הוא מתחיל לראות את מלאך המוות, למה הנשמה מתחילה לאט לאט לצאת מן הגוף, בהדרגה, כבר חודש לפני, היא נוטפת לאט לאט, נודפת, כמו גז. הנשמה לאט לאט יוצאת, לא במכה. ואז אתה חצי בתוך הגוף, חצי מחוץ לגוף. ואז אתה גם רואה דברים שאחרים מסביבך לא רואים. למשל, אותו אחד, האבדאי, שהרביץ לחסיד, הוא היה תלמיד שלי בשיעור, אז הוא סיפר לי כל מיני דברים. אז אחד הסיפורים שהוא סיפר, זה שאבא שלו נפטר, הם היו גרים קומה שלישית, ומתחתם הייתה איזו אישה זקנה קומה שנייה. אבא שלו היה שוכב כל היום חולה במיטה, זקן, וכבר ידעו שאין לו הרבה עוד זמן לחיות. פתאום אבא שלו אומר לו, מה עושה השכנה רחל פה? אומר לו, אבא, אין פה שום רחל, איפה אתה רואה רחל? אומר, פה מצביע ככה על הפינה של התקרה. מסתכל שם, אומר, אבא, אתה מדמיין. אומר, זה כבר עומד עוד אותו למות, הוא מדמיין, יש לו כל מיני דמיונות. כן? בסוף, אבא שלו נפטר, אחרי כמה שעות התברר שהשכנה מלקומה למטה נפטרה שעה קודם. זאת אומרת, אבא שלו כבר ראה אותה, את הנשמה של העולה. שומעים? בכל אופן, בא מלאך המוות וחרבו שלופה בידו, ככה כתוב. ובקצה של החרב יש טיפה אחת מרה, שאם הבן אדם רשע, משמע לא שומר שבת, לא שומר מצוות, לא מניח תפילין, לא מתפלל, לא ישר, לא צנוע, לא שומר טהרת משפחה עם אשתו, כל שאר הדברים שאנשים שאינם שומרים תורה ומצוות עושים, הם מוגדרים רשעים. רשעים זה לא הכוונה אכזריים או רעים. מה זה רשעים? זה אנשים שלא שומרים על חוקי התורה במזיד. לא שומרים. יודעים ששבת זה יום קדוש, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא קידש את יום השבת ויקדש אותו, כן? כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות, ויברך את יום השביעי ויקדש אותו. הרבה דברים נאמרו בשבת, והוא לא אכפת לו, בשבילו זה יום חול. צפצף על השם. מי שלא יכול? אין כזה דבר לא יכול. בן אדם שיש לו בעיות נפשיות, מכל מיני סיבות מסוימות, לא יכול. גם בן אדם עם בעיות נפשיות יכול לשמור שבת. מה צריך לעשות בשביל שישן כל השבת? אם בכל המלאכה, אם בכל, אתה רוצה מלאכה, אם... רגע. אלא אם כן יש בעיות נפשיות שאנחנו לא יודעים מהן. צריך לדעת, גם כל בעיה... אני רואה כל הזמן את כל ההצעות שלך, ואני רואה את כל הזה. אז מה שאני מנסה להגיד, כאילו... אתה אמרת שלכל בן אדם יש לו מחלת נפש מסוימת בהרצאות הקודמות שלך. נכון. אז... מה שאני מנסה להגיד... תראה, גאווה זה מחלת נפש, קנאה זה מחלת נפש, חוסר אמונה זה מחלת נפש, קמצנות זה מחלת נפש קשה. רגע, ואמרו להרצאה הקודמת שלך, אמרת, חילוני שמאמין באלוהים, אז הוא... אלוקים. אוקיי. כן? אז הוא צבוע, כי הוא לא... הוא מאמין ולא מקיים. אז... לא, הוא לא צבוע בגלל שהוא מאמין באלוקים, זה הצד הטוב בו. הוא צבוע בגלל שהוא מצפצף על אלוקים.
הוא יודע שהוא קיים, הוא יודע שהוא נתן את התורה, הוא יודע שהוא נותן לו חמצן וכסף ואוכל ואישה וילדים ובית ושכל וחמצן וכוח ובריאות, והוא לוקח את הכל ויורק על השם. זה החילוני האמיתי, צריכים להגיד את האמת, למרות שזה כואב. לרך אגב, גם הרבה מהדתיים ככה, שיהיה לך ברור. אני יודע, אני משתדל תמיד להגיד את האמת. בין בזה דתיים, חילונים, זה לא משחק לי. יש בני אדם שומעים בכל השם, ויש בני אדם לא שומעים. כל ההרצאות מוסר שלך וכל הדברים האלו, ובכל זאת אני עדיין נשאר כמו שאני. אני רוצה, אבל... חמור מאוד. אלוקים לא מזכה אותי. חמור, אין כזה דבר. יראת שמיים היא אך ורק בידך, הסברתי לך. 40 יום לפני היווצרות הוולד, עומד מלאך לפני ריבונו של עולם, ולוקח טיפת זרע בידו, ואומר, ריבונו של עולם, טיפה זו, מה יהיה עליה? מה יעלה בגורלה של הטיפת זרע הזאת שנכנסה מאיציק ל... שרה? שרה. עדיף למצוא איזה שם פחות. סיפרת לגבי הבחירה... רגע, רגע, אתה לא יכול עכשיו קודם שתי מילים שלי להגיד ארבע. אתה קצת השתלטת, עשית לנו מעקף פה. ידעת לשבת שורה ראשונה, התמקמת אותו. רגע, תן לי לסייר, שנייה. נשמע טוב. עכשיו בא המלאך, הוא נוקח טיפת זרע, הוא עומד לפני ריבונו של עולם, והוא שואל איזה נשמה תוריד לאישה הזאת עכשיו. צריכים להוריד נשמה. אז הגמרא אומרת, זכר או נקבה, חכם או טיפש, עשיר או עני, חולני או בריא, הכל נאמר. צדיק או רשע, לא נאמר. אם תהיה צדיק או רשע, לא נקבע לך. ללמדך שכל מטרת בו של האדם לעולם היא להיות צדיק כמשה רבנו, או חס וחלילה רשע כירובעם בן נבט. זה בידך. כל שאר הדברים לא בידך. איך תראה, איך תגדל, מי יגדל, הורים שלך, כל דבר הוחלט בשבילך. אם תהיה צדיק או רשע, אם תשמור שבת או לא, זה בידך. אם תבוא לשיעור תורה, זה בידך. אם תניח תפילין, זה בידך. לכן מה שאתה אמרת לי זה לא לגיטימי. אלוקים לא זיכה אותי, בטח שזיכה אותך. הוא נתן לך לשמוע דרשנים שמדברים אמת, הוא נתן לך לבוא לשיעורי תורה, שמעת דרשות באינטרנט, ועדיין אתה בוחר ללכת ולמרוד בו. זה בידך. אני אומר, אין שום טענה נגדך, שאתה יודע. לא נגדי. אני אומר עליך, לא עליי, אל תדאי, לא מגן על עצמי. אוקיי. אני רק אומר, סיפרת סיפור מקודם על האישה, לא בדיוק זוכר, אז אם היה לך חלום, אז איפה הבחירה פה? איפה הבחירה? עד רבה, נתנו לה שבוע הזדמנות לחזור בתשובה. כל לילה באו אלה, לי ולך לא באים בחלום, אומרים תתקן את העבירה הזאת וזאת. היא היה לה זכות גדולה. כנראה שהיה לה איזה סבא צדיק, משהו שהתחנן לזעזע אותה כדי שתחזור בתשובה. היה לי הוכחה כזאת, אני הייתי חוזר בתשובה. לא נכון, זה לא נכון. כי התורה, מי כתב אותה? אלוקים, נכון? אתה משוכנע במאה אחוז? אני משוכנע. מאה אחוז? פחות התורה כתובה. תורה שבכתב. מאה אחוז? כן. אוקיי, אז שם כתוב, אני אקרא לך. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. לא ברא כלום, שבת מיצירה, כן? מה ההמשך? מחלליה מות יומת. צריך למות בעולם הזה יותר צעיר, ובעולם הבא הוא מת. הוא לא, אין לו חלק לעולם הבא. ונכרתה הנפש ההיא מישראל. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אם אני הייתי עכשיו שולף אקדח, כוון לך אותו בין העיניים, ואומר לך עכשיו אני רוצה שתעמוד פה ותתחיל לצרוח, שמה ישראל, בבכי, אם לא אני, איך אומרים? שחרר עליך 20 כדורים עכשיו. היית קם לצעוק שמה ישראל או לא? או שהיית נותן לי לראות בך? שאלה קשה. מה קרה? אני מתחיל להשתכנע שאתה אולי באמת פטור בשמירת שבת. מה זו שאלה קשה? אקדח על המוח, אפילו ערפאת היה צועק שמה ישראל. לא, לא מצחק. אתה לא, אוקיי, התחלתי להיבהל, אמרתי מה הולך? אני מתחבר את זה. בסדר,
הצלחת להצחיק, ברוך השם. בוא עכשיו נהפך לרצינים, זה ויכוח של חיים, של חיי נצח, מה שאני מתווכח איתך. כל מה שמדברים, המוסר וכל זה, ובכל זאת, אני... הלב שלי, את שומרים, הקשה הלב פרו, הלב שלי עדיין כאילו זה לא מזיז לי, זה לא... יש דרכים להתמודד עם היצר הרע. תקבע לעצמך חוק שכל פעם שתחלל שבת תצטרך לתת 5,000 שקלים קנס לישיבה. חוק. תכתוב, תשים אצל חבר, אם אתה מכיר זה דתי, שים אצלו 5,000 פיקדון, תגיד לו כל פעם שאני מחלל שבת אתה לוקח את הכסף, נותן אותו לישיבה לעניים שם, שילמדו תורה. לא, לא, רגע, תקשיב טוב, עכשיו שתבוא לחלל שבת, זה כבר לא חילול שבת, זה 5,000 שקלים. זה כבר כואב. מתוך שלא לשמע, בא לשמע. כך עושים הילדים. אם תתפלל יפה, תקבל גלידה. 20-30 פעם קיבל גלידה, גם אחר כך אתה אומר, די, אין כבר תקציב לגלידות. הוא ממשיך להתפלל יפה, כי הוא כבר התרגל לתפילה, הבנת? אדם צריך מוטיבציה להשתפר. איש שלא בא ללמוד בישיבה, קשה לו להשתפר. התורה היא ממיסת היצר הרע. ממיסת התאוות ואת היצרים, והאדם מתחזק רוחנית. תשים לב להבדל בין בחורי ישיבות לבין דתיים רגילים, שמיים וארץ. אין מה להשוות. כנס עכשיו לבני ברק לירושלים, תסתכל על בחורים בגילנו, צעירים, תראה איזה חזקים הם בעירת שמיים ותורה ואמונה ושמירת העיניים, משהו מדהים. תבוא פה, תראה בחורים, בת ים, חולון, ברחובות, בעלי תשובה. שומרים מצוות, שומרים שבת, שומעים אפילו דיסקים, אין מה להשוות בכלל, זה כמו להבדיל בין יהודים לגויים, הבדל ענק, אפילו שגם זה שומר שבת, אפילו שגם זה אוכל כשר, גם זה מברך, גם זה בא 3 פעמים ביום לבית כנסת, אבל ברמת הקדושה והדבקות בהשם אין בכלל מה להשוות. אם אתה לא מאמין לי, פשוט מאוד, תיכנס לכל בית כנסת שאתה רוצה, בכל הארץ. אני רק אומר, תיכנס לכל בית כנסת שאתה רוצה, תסתכל איך מתפללים שם הבעלי בתים, לא אלה שהם תלמידי ישיבה. איזה מכונאי זה, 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 שוטר, זה כל אחד והזה שלו. תראה איך הם מתפללים, ואחר כך תלך לישיבה קדושה, ותראה איך שם המתפללים, תראה את ההבדל. אם זה בזמן, אם זה בדבקות, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מחזיק טלפון, אף אחד לא משוטט, כולם עומדים דום. יראת שמיים, שיוויתי השם לנגדי תמיד. תראה שמה הבדלים בין יהודי שקרוב כבר לתכלית, לבין יהודי שברוך השם לפחות הפסיק להיות רשע, אבל עדיין הוא לא נגע בתכלית לעומק. מי שמקיים חלק מהמצוות, נגיד... עדיף מכלום, עדיף מכלום. מי שמרוויח 500,000 במקום מיליון, הוא צריך מיליון לחתן את ביתו. היא רוצה בית, אני יודע, בית רציני וזה, הוא צריך מיליון. ואם הוא אסף רק 500,000, מה אתה אומר? זה עדיף מכלום או שעדיף שכבר יהיה אפס? אם אתם לא נותנים לי מיליון, אל תיתנו לי כלום. זה לא הגיוני, נכון? אז ודאי, בינם שמניח תפילין, יש לו איזה שכר, אוכל כשר, יש לו שכר. נכון, אתה אמרת בדרשות שלך שלא משנה, לפי מה שאני הבנתי, שלא משנה שער המצוות, אם אתה לא שומר שבת, אתה נכון, לחלל שבת הוא 100% נחשב כגוי. תזכור את זה, מחלל שבת בעיני השם הוא 100% נחשב כגוי. זה לא אני כתבתי, זה כתוב בתורה, בגמרא, ברמב״ם, בשולחן ערוך ובזוהר. אז אני אומר, אז השם אומר שמחלל שבת בעיניו הוא ברוסלי, ברוסלי בסין, או אחמד בערב הסעודית, או קריס בשוודיה. מי ששומר שבת, כן, כן, מי ששומר שבת והוא פשוט עושה את הדברים הכי רעים שיכולים... הוא יהודי רשע. אז מה... יהודי רשע. אני הייתי לך לקבל עונשים על העבירות. על הדברים הרעים שהוא עושה, לקבל עונשים, מה אתה חושב? רגע, תנו לי קצת להתקדם. אז התחלתי להסביר הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מלאך המוות בא לאדם עם חרב שלופה בידו. אם הוא רשע, הוא שם לו את הטיפה בתוך הפה, מהטיפה הזאת האדם מסריח ומוריק, הכוונה צבע האור שלו משתנה אחרי שהוא מת. מהטיפה הזאת שהמלאך שם לו, שולף את נשמתו עם החרב הזאת. זה חרב של מלאך המוות. זה פסוק בנביא. והמלאך עומד לימינו של יהושע וחרבו שלופה בידו. זה מדובר על השטן, כתוב מפורש, השטן. זה מלאך עם חרב.
מלא בעיניים. ואם הבן אדם הזה צדיק, הוא מוציא לו את הנשמה בלי כאבים, ולא רק זה, הוא גם אומר לו, שמעתי מאחורי הפרגוד שמכינים לך מקום חשוב מאוד בעולם הבא. הוא כבר מרגיע אותו לפני הדין, תראה איזה יופי. זה כמו עכשיו שבאת לבית משפט והפחידו אותך, תביעה, מכתבים, איומים, זה שעובד עם השופט, המזכיר, זה שמדפיס הכל, חבר שלך מהצבא, איציק, תהיה רגוע, דיברתי עם השופט, אין לך מה לדאוג. הוא לא אמר הרבה, מה, דיברתי עם השופט, אין לך מה לדאוג. איך יורד אתך אבן מהלב עכשיו? אתה בא לשופט, מחייך, יושב, אנשים, זה, לא, מה קרה? אמא שלך באה אומרת לך, מה קרה לך? הם טומטם, תקרא תהילים, מה אתה עושה? אמא, אין לך, אין לך ביטחון באשם? במסל יהודי, פתאום, כן? יש הרבה אנשים מאמינים באשם, כי יש להם אבא עשיר, נותן להם כרטיס אשראי, כל היום מגעצים. יותר מהמנקה אפילו. אומר לי, אני בוטח באשם, בטח תפתח באשם. אבא שלך מיליארדר, נתן לך קרדיט קאר, כל דבר, קונה מה שאתה רוצה, מטייל, ניו יורק, ירושלים, מכוניות סחורות. איך אומרים? יש לו ביטחון באשם. תן לאבא שלו להעיף אותו לחודשיים ככה שביטה, נראה מה, איזה אמונה יהיה לו באשם. אז נדע מי הבן אדם באמת. אם אדם עכשיו היה לו מכונה שיש שם כמה כסף שהוא רוצה, כמו כספומט, אומר לו, מה שאתה רוצה תוציא. היה לו דאגות? היה דואג על המשכנתא? לא ראיתי שגם שם יש אנשים. ערב טוב גם לכם. טוב. היה דואג ממשהו? הוא צריך יום אחד לחתן את הילדים. היה דואג? לא, מה, כמה שצריך? אני מוציא, מה הבעיה? שולף. רושם, נותן. דרך אגב, אם יהודי הוא מגיע למדרגה של 100% ביטחון בהשם, בדיוק ככה החיים שלו. הוא יכול לרשום צ'קים בלי לדאוג. השם יחסה את הכל. יש איזה צדיק אחד בירושלים, שאחד הבחורים מאיפה שאנחנו גרים במונצי, הוא למד בישיבה בירושלים. יום אחד הוא בא לצדיק הזה לשאול אותו שאלה בגמרה, זה היה בצהריים. הוא עולה לו לדירה שלו בירושלים, הוא שואל אותו על הגמרה הזאת, והצדיק אמר לו, אני בדיוק נוסע להתפלל מנחה בכותל, אתה רוצה לבוא איתי? אומר לו, כן, נדבר על זה ב... נדבר, מה קרה, לא הפסיק לעבוד? מה? כן, שיטה ישראלית, אין מה לדאוג, אין מה לדאוג. איך אומרים? שאומרים לך, אל תדאג, אתה מתחיל לדאוג. בקיצור, אז הצדיק הזה אומר לו, אני נוסע להתפלל מנחה בכותל, אתה רוצה לבוא איתי, נדבר על זה בדרך. אומר לו, כן, כבוד הרב. אז הוא שואל את אשתו, שרה, איפה הכסף? אומרת, יש 10 שקלים על המדף. עכשיו מונית לכותל, 15 שקלים הלוך, 15 שקלים חזור. אז, לפני 20 שנה. אז עכשיו, הוא אומר לו, הבחור, כבוד הרב, אני באתי מהישיבה, לא הבאתי איתי כסף, זה לא מספיק למונית. הוא מסתכל עליו, הוא אומר, מה, אתה מנהל את העולם או שהשם מנהל את העולם? אומר לו, כן, אבל אין לנו מספיק כסף למונית, שלא תחשוב שלי יש. אומר לו, לא, אני לא הייתי לוקח ממך במילה כסף. אנחנו, השם יודע מה אנחנו צריכים, אנחנו רק עושים קצת השתדלות פה, זהו. לוקח את 10 שקלים ויורד. עוצר מונית, זה הבחור העיד בפניי. עוצר מונית, שואל את הנהג, כמה זה לכותל? 15 שקלים. אומר, כנס. נכנסים, יש לו רק 10 שקלים. עוד 10 דקות, הנהג יגיד לו 15 שקלים, הוא יגיד לו, יש לי רק 10 שקלים. איזה בושות יהיה, חילול השם, נורא, לא? הוא רגוע, מדבר איתו על הגמרא, והוא אומר, אני בכלל לא יכולתי להקשיב לגמרא עכשיו. אני רק חושב מה יהיה עוד 10 דקות. נסענו 2 דקות, הנהג אומר, אכפת לכם שאני אקח עוד אחד על הדרך? הרב אומר לו, לא, תקח. הוא אומר לו, לאן? אומר לו, לכותל. טוב, כנס קדימה, כל אחד מכם 10 שקלים. הוא אומר, התחלתי לראות. התחלתי לראות. אמרתי, טוב, נס ראשון ראיתי בעיניים, עכשיו איך נחזור? מעניין איך נחזור. פתאום נהיה לו אמונה עכשיו. מגיעים לכותל, איך שיורדים מהמונית, רץ אליו, כבוד הרב, אני מחפש אותך חודש. יש לי עניין חשוב לדבר עם הרב. אומר לו, אני עכשיו באתי להתפלל מנחה. אומר, אפשר לתת לרב טרמפ הביתה חזרה? כן. הוא
מחכה שם, גמרו, נכנסו למונית, חזרו, 10 שקלים, הלא חזרו. אז אני שמעתי את הסיפור הזה, אני מודה ומתוודה את חטאי מזכיר אני היום, לא האמנתי לו לבחור, למרות שהוא בחור ישיבה, והוא לא מוחזק לשקרן, לא האמנתי לו, אני מודה. עברו כמה חודשים, יום אחד איזה בחור אחד, אומר לי, תשמע, אתה היית בנקאי פעם, יש לי חבר, הוא עומד לחזום על איזה חוזה עם בנק, אני רוצה שתעבור על החוזה לפני שהוא חותם, אכפת לך? אמרתי לו, איפה זה? הוא אומר, אל תדאג באוטו, אתה תבוא עם האוטו, אתה לא צריך לעלות, להחנות, שום דבר, הוא ירד לאוטו. אמרתי לו, בסדר. אמר לי, איפה לבוא? עברתי משם, ירד הבחור והוא, שניהם, יושבים באוטו, ואני עכשיו עובר על החוזים, פתאום הוא אומר לי, אתה יודע מי זה הבחור הזה? אני אומר, לא, לא, בן של הרב זה וזה, ההוא מהסיפור. אמרתי לו, תגיד, יש לי שאלה אליך. מישהו פעם סיפר לי כך וכך את הסיפור, שאבא שלך לקח 10 שקלים וירד ונכנס למונית וזה, אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, מה, אתה לא יודע, אבא שלי זה 6-7 פעמים ביום קוראים לו כאלה ניסים. כל החיים שלו זה ככה, אין לו בכלל פחד מהעתיד. הוא חי הכל בניסים. אז יש כאלה יהודים בעולם. זה לוקח הרבה שנים להגיע לכזו מדרגה, אבל זה כתוב מפורש בתורה. זה מה שאני... אנחנו כל כך טיפשים, זה מדהים. זה פסוק להבטחות של בורא עולם, זה לא איזה מפקד מבטיח. ואחרי שירית במחבל הוא מתנער ממך. או איזה עיתונאי או איזה חבר כנסת. יש איזה חבר כנסת, 500,000 איש הצביעו לו. נכנס לכנסת, יום אחד קיבל התקף לב. עכשיו הוא מגיע לבית דין של מעלה, אומרים לו תשמע, לצערנו הרב היית מחלל שבת, אוכל טרפות, לא הבן אדם הכי ישר בעולם, יש לנו תיק שמן נגדך. מצד שני, כתוב שאדם נפטר, מתחשבים ומה הציבור חושב עליו, יש לך 500,000 מצביעים, זה לא פשוט. לכן, אנחנו נראה לך את הגן עדן ואת הגיהנום, ואתה תגיד איפה אתה מוכן להיות. הוא אומר, איזה יופי. טוב, מה? אומרים, קודם כל נתחיל בגיהנום. בבקשה, תראו לו מה הולך בגיהנום. מכניסים אותו לאיזה מקום, רואה אגם, מים כחולים, יפים. דולפינים קופצים, כל מיני זמרים, להקות, איזה אחד עם ג'טסקי, קוקטיילים, אה זה, אמריקה. ההוא שואל את המלאך, זה גיהנום, כן? אומר לו, כן, זה הגיהנום. אומר, אתה בטוח, יש עוד גיהנום? אומר, לא, לא, זה הגיהנום היחיד. איזה יופי, כבר טוב, אין מה לדאוג. מרים לו הכל, אומרים לו, היית הכל, חכה עכשיו בזמר חדש. הורידו את ג'ימי הנדריקס, העלו את השני, התחיל לנגן גיטרה, כל המפורסמים שכבר מתו. אומר, איזה יופי, גן עדן עלי אדמות. טוב, עכשיו רוצה עכשיו לראות את הגן עדן? אומר, בבקשה. פותחים דלת, נכנס, רואה, 50,000 חרדים. נדנדים ככה, עם הפאות. אומר, מה זה זה? זה גן עדן. גמרה, רשי, תוספות, צעקות, ויכוחים על הגמרה. אומר לו, אני אלרגי לאנשים האלה. היום היה תחזיר אותי לקוקטיילים שם. אומר לי, אתה בטוח? אתה בחרת צד? אומר, בטח, לשם, לשם מהר. טוב, תחתום פה, איך עורכי דין? תחתום, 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 עד מחר. חותם, חותם. אומרים לו, סגור? כן. פתחו לו את הדלת. פתחו את הדלת, הוא נכנס. האש, אנשים שחורים, שרופים. צריחות, בורות, אנשים בפנים צורחים, הלפ, הצילו! כולם מתוקעים, מסע כבד על הגב, האגם, אין אגם בכלל. הכל אש, אש, עולה בכל מקום, שרוף. כאילו הפצצה לירושימה. הוא אומר למלאך, מה זה פה? הוא אומר לו, גיהנום. מה פתאום גיהנום? היה ים, היה זמר, איפה כולם? אומר לו, זה היה לפני הבחירות. עכשיו נגמרו הבחירות, עכשיו תקבל מה שנגיע לך. כולם מבטיחים לנו, אני אשנה ואני אעשה ואני ואני ואני. איך שנכנס והתיישב על הכיסא, מתקשר אליו זה שתרם לו כספים. מי זה? מיסטר ליבוביץ'. תגידו לו שאני בפגישה. כבר לא עונה לו יותר בכלל. העיקר, איך אומרים, הפרייר עשה את שלו.
בואו אני אקרא לכם את דברי הרמח"ל, הזמן אוזל, תשמעו טוב מה הוא כותב. אומר הרמח"ל ככה, בספרו מסילת ישרים, אחת מתחבולות היצר הרע, שומעים? אחד מתחבולות היצר הרע, ולהכביד עבודתו בתמידות על לבבות בני האדם. יש עכשיו עבודת השם בחיים, היצר הרע הוא גורם שבן אדם כל הזמן יהיה עסוק. כל הזמן, עסוק, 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 עבודה, עניינים, בילויים, כל מיני דברים. אבל כל הזמן יעסיק את עצמו, במיוחד היום עם הטלפונים, וזה מחלה. שומעים? עד שלא יישאר להם רווח להתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים. כי יודע הוא, מי זה הוא? היצר הרע. כי יודע הוא שאילולא היו שמים ליבם רגע קט על דרכיהם, ודאי שמיד היו מתחילים להינחם ממעשיהם. אם היו עוצרים שעה אחת ממרוץ החיים, מתבוננים על החיים שלהם, תראה איך אני חי, תראה איזה כפוי טובה אני, תראה איך אני, מה ההבדל ביני לבין גוי? הערבי יותר דתי ממני, מוחמד יותר דתי ממני, הוא מתפלל כל יום, אשתו מתלבשת צנוע, תראה את אשתי, תראה את הבנות שלי, תראה מה הם עושות, תראה איפה הם בדיסקוטקים בתל אביב, ערב ליל שבת, עומדות על במות, רוקדות עם כל מיני גויים מסודן, פתאום הוא נפל לו הסימון באיזה מצב אנוש הוא נמצא. רוב החילונים לא עוצרים לחשוב על מצבם אפילו. תרגלו, זה העולם, כולם ככה, ונגמר, זהו, מה יש? הבן סמים, ההוא מעשן, זה ככה, זה פה, זה בגיל 30 גר לו עוד בסלון. לא עוצר לראות, אני משלם עכשיו על מעשיי. אין שום עניין. שומעים? אילו היו שמים ליבם לרגע קט על דרכיהם, ודאי שמיד היו מתחילים להינחם, להינחם זה להתחרט, כמו שהשם אמר, ניחמתי, כן? להתחרט ממעשיהם, והייתה אחרתה הולכת ומתגברת בהם עד שהיו עוזבים את החטא לגמרי. שומעים? יש בעיה עם האדם, האדם מכיר הרבה אנשים בחייו, פגישות, יחסי עבודה, שותפויות, נכון? מפקד, חיילים, יש הרבה היכרויות בחיים, אנחנו מכירים אלפי אנשים בחיים, אשתו הראשונה, אשתו השנייה, אשתו השביעית, זאת אומרת יש לו הרבה אנשים שהוא מכיר בחייו, עם מי האדם פוחד להיפגש כל ימי חייו? עם מי האדם פוחד להיפגש? עם עצמו. עם עצמו, יפה מאוד. זה יגידו לך גדולי הפסיכולוגים. אדם פוחד להיפגש עם עצמו. הוא יודע שהוא יקבל חלחלה כשהוא יתברר לו מיהו. גאוותן שרוח, קריזיונר, חולה שקר, קנאי, בזוי, חוסר צניעות, מתנהג כמו בהמה, אוכל כמו חזיר. רוצח אנשים בפיו ובאצבעותיו על המקלדת, כפוי טובה לבוראו, משתמש בחמצן בחינם ולוקח אותו ולא אומר תודה ומשתמש בו נגד הבורא, שותה מים ויורק אותם על בורא עולם, ילדים מגדל אותם להיות בהמות ובעלי חיים, זה החיים שלו, אז הוא פוחד מזה, פתאום יצטרך לתת דין על מעשיו לעצמו. לכן זו הסיבה שהרבה מהאנשים בעם פוחדים לשמוע דיסקים. נותנים להם דיסק, תראה את הסרט הזה, שעתיים, מדהים, תכלית החיים, לא מעוניין. אני אשלם לך כסף, שעתיים, כמה אתה מרוויח בשעה? 20 שקלים, 30? הנה 100 שקלים. שב, תראה, שעתיים, לא מוכן. זה בין בעל ואישה, כל יום אני מקבל תלונות כאלה, אשתי לא מוכנה לראות. תן לה ככה, תקנה לה, שמלות, שעון, לא יודע מה, פסמים, מה היא רוצה? לא מוכנה. בכל מחיר, קנה לה אוטו, לא מוכנה. שעתיים, למה היא לא רוצה לראות? היא יודעת שזה יהיה פצצה שתתפוצץ לה בפנים, כל הבלוף שלה יתפוצץ ברגע. פוחדת מזה פחד מוות. להבדיל מאדם שפוחד מניתוח שיש בו סכנת חיים, פה יש ניתוח של הנפש, של הנשמה. אם אדם יושב ויעיין ויתבונן במעשיו, הוא יגאל, יגאל מעצמו.
לא יוכל להסתכל על עצמו במראה יותר. איך הוא הולך לישון, איך הוא קם, שום דבר, לא דין, לא דיין, לא הכרת הטוב, כפוי טובה, מנצל אנשים, מרמה אנשים, גונב, כל לקוח שנכנס אליו הוא הורס לו את החיים. היום, בדיוק הייתי באיזשהו מקום, ובדיוק על הטלוויזיה, היו מדברים שיש כאן איזה חברת כבלים, שאיך אומרים, כמו בהוטל קליפורניה, you can check up anytime, but you can never leave. ברגע שאתה חתמת איתם, שהכניסו לך את הסיטרה אחרה לסלון בבית, אתה לא יכול להתפטר מהם. והשמיעו שם שיחה שאני כמעט התעלפתי מחלחלה. ממש, עוד שנייה הייתי מקיא. סוכן מחירות, מנסה לעבוד על איזו אישה אחת. לא נותן לה להתנתק. אין. אבל למה? מה פתאום? אנחנו הכי טובים. שירות שלנו הכי טוב. לא מוותר, רד בשעה. אומרת לו, אדוני, תכבד את בקשתי, אין כזה דבר. אמרתי לעצמי, שתבח שמו, למה השם מראה לי את זה עכשיו? למה אני רואה עכשיו את הקטע הזה? זה בדיוק היצר הרע. ברגע שנתת לו להיכנס, קשה מאוד להוציא אותו. לפתח חטאת רובץ, ככה כתוב. חטאת זה אחד משבעה שמותיו של היצר הרע. לפתח חטאת רובץ. איך שפתחת לו פתח? חדר פנימה. להבדיל, השם אומר ליהודי, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם, תעשה חודש, חודשיים מאמץ, להתקרב אליי, אני אפתח לך את כל העולם כולו. אני אעשה לך הכל, רק תראה שאתה מעוניין, תעשה צעד קדימה, תושיט יד, איך אומרים? תושיט יד לשלום. הושטת יד לשלום לערפת ולמחבלים, לא תושיט יד אליי לעשות איתי שלום, שאני נותן לך חמצן ואוכל כל ימי חייך? אבל אנשים בשלהם. למה? יצרה, אוכל אותך מלפנים. מה אני אפסיד? אני צריך להיות בבית בשבת. מה אני עכשיו הולך לבית כנסת? איך אמר היהודי היקר פה, היום זה פעם ראשונה שהוא נכנס לבית הכנסת. כמעט לב... מה שיש לי מודעות עצמית. מה שהוא מבין מי הוא. איך לא נפקה, אני שואל אתכם. בתוך מדינת היהודים, עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, שלושת רבעי מאחינו ואחיותינו לא היו בבית כנסת מעולם. איך לא נבכה, תגידו לי אתם. הבנתם או לא? אבל בגלל שאני שומע קבוע שלך, פשוט רציתי לראות אותך. אז זכית גם לבקר בבית הכנסת. דוד המלך היה מלך של כדור הארץ, ואתה יודע מה הוא אמר להשם? הוא אמר להשם, שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך התפלל, תן לי לשבת בישיבה, בבית הכנסת, כל ימי חיי. לראות, לחזות בנועם השם. פה אתה רואה את האמת, פה הנשמה שלך נפתחת, מתנקה מהקליפות. אני רוצה שתדעו דבר אחד. אם עכשיו תיקח אדם קמצן, אתם יכולים לעשות ניסיון. הוא לא נותן צדקה כמעט לעולם, ואם נותן בקושי שקל, תושיבו אותו שעתיים בדרשה שלי על צדקה. שאני מסביר מכל הכיוונים, כל ההיבטים, מה זה צדקה, כמה החשיבות של זה לתת צדקה למסכנים וכו' ולתלמידי ישיבות וכו'. אחרי שעתיים שהוא שמע את הדרשה, תבוא אליו ובקש צדקה, תקבל פי 20 ממה שהוא בדרך כלל נותן. אם בדרך כלל המקסימום שלו זה שקל, פתאום יוצא לך 20 שקלים וייתן לך. תבוא למחרת בלי דרשה, תבקש ממנו, נותן לך חצי שקל. תשתדל קצת יותר, אדוני, שבת, אני צריך אוכל לילדים. עזוב אותי, אדוני, עזוב אותי, אתם פרזיטים אתם. לך לעבוד. מה השתנה מאתמול להיום? אתמול שבאת אליו, שעתיים קודם האנטיביוטיקה השפיעה עליו. האנטיביוטיקה, התורה זה אנטיביוטיקה. אם ממסדת היצר הרע, הורגת אותו. מדכה אותו, מחלישה אותו. לכן ברגע שהזיהום הצטמק, האור של הנשמה פרץ. איך שהפסקת ללמוד תורה, הזיהום עוד פעם משתלט. זה נקרא בלשון הקבלה קליפות. קליפות! אבל מה, יהודי זה יהודי. סופו של דבר זה יעלום, רק הוא מלא בבוץ. צריכים לנקות את הבוץ. יש איזה אחד, אדון וקנין בירושלים. יהודי מרוקאי מהדור הישן, אוהב את השם, דתי, אדם נחמד. רק אל תעלה לו על הקריזה, בבקשה, הכל יהיה בסדר. בקיצור, הוא
יש לו מנהג יפה מאוד, כל יום חמישי בשמונה בערב באים אליו כל הנכדים ללמוד פרשת השבוע, עד 10. כל הנכדים בירושלים. סבא מלמד אותם פרשת השבוע, יפה. יום חמישי אחרי צהריים אשתו אומרת לו, יצחק, אני לא מוכנה לשבת, אין לנו כלום בבית. אני חייב שתלך לשוק. אמרנו, עוד מעט הילדים יבואו, אני לא אספיק. מה נעשה? מחר יום קצר, שבת. אין זמן עכשיו עד שתלך לקניות, עד שתביא, עד שאני אבשל, לא נהיה מוכנים. אומר, אל תדאגי, אני אתפלל מאוד מוקדם מחר, נספיק, אל תדאגי, אני אעזור לך לזה. לא מבטל את השיעור תורה. אומרת, לא, לא, תגיד לילדים שיבואו מחר ב-10, 11 בבוא, אחרי הבית ספר, שיבואו. תלמד אותם את הפרשה מחר. מה יקרה? לא, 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 זה קביעות, לא, לא מסכים. טוב, אשתו אומרת, או מה נעשה, בא לי עקשן, לפעמים זה טוב להיות עקשן. פתאום, שעה, ערך, 10:50, דפיקות בדלת. הוא פותח, שודד, עם גרב על הראש, עם אקדח, נכנס. שוד! לא לזוז, זה שוד! הוא מרימים את הידיים, הוא ואשתו. מהר, מהר, תן לי כל מה שיש לכם. זה הבחור הזה היה פיקח, התחיל ככה להגיד, מה יש לנו, אנחנו זוג ערירים עניים, תפתח את המקרר, אין שם בצל אפילו, תפתח את הארונות, תפתח את הפריזר, הבית ריק, מחר שבת אין לנו מה לאכול, אנחנו יושבים שוברים את הראש, מה נאכל בשבת? הגנב, תופס את הרזה, אם אני אהיה קברן, אף אחד לא ימות. עד שבחרתי דירה, זוג זקנים חסרי כל. אומר לו, תפתח, תראה, הוא הוציא ההוא 300 שקל, הוא אומר לו, סבא, שיהיה לכם שבת שלום. סבא, 300 שקל, אתם מבינים מה ההבדל בין פושעי ישראל לפושעי אומות העולם? אם זה היה איזה אחד באמריקה, היה יורה בו מרוב תסכול, היה הורג אותו. אין לך לתת לי, לא אכפת לו, יורה לך, הורג אותך. זה הוציא 300 שקל, נתן לו לשבת, אמר לו שבת שלום. יש איזה גנב אחד באיזה עיר, שדד כבר את כל העיר. כולם כבר יודעים שלא טיפול לו, זה כל פעם בא, רוצה הלוואות. אז הגנב הזה, יום אחד נכנס לבית הכנסת באמצע היום, הגבאי שם מטטה, מנקה, הוא נכנס ככה בשתיים בצהריים, הולך לארון הקודש, פותח את הארון, מחזיק את הספר תורה ומתחיל להתפלל, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש. עכשיו הגבאי רואה את הגנב הזה, אומר, רוח הקודש אתה רוצה? אני אראה לך מה זה רוח הקודש. הגבאי עומד, כולו רותח, פתאום הוא התפרץ אליו, תגיד לי, יא פושע שכמוך, מה אתה מבקש רוח הקודש? תבקש להיות בן אדם, אתה מפלצת, יש פה מישהו שלא גנבת לו כסף בעיר? כולם פה שדדת. למה אתה ככה וזה, מה? אתה מפריע לי להתפלל. אז הוא אומר לו, תגיד לי רגע, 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 בואו רגע נבין פה מה הולך. איך אחד מפלצת כמוך מתפלל על רוח הקודש? זה אני לא מבין. אומר לו הגנב, אני אסביר לך למה. אני... כל לילה שאני פורץ לאיזה בית, אני נכנס ככה בלחץ. תמיד יש לי סכין להגנה עצמית, הם יתקיפו אותי. אני מחטט עכשיו במגירות, מהקירות, בסדינים, כל מיני מקומות. אני מחטט איפה מחביאים את הכסף ואת הזהב. אז אני אומר לריבונו של עולם, כדי שזה לא יגיע לשפיכות דמים, הפריצות שלי, תן לי רוח הקודש, איך שאני נכנס לבית כמו רדאר. טטטטטטטט, הופ! הכסף פה בקיר, צ'יק צ'ק אני חותך, מוציא את הכסף ובורח. ככה אני לא אצטרך בטעות יקום הבעל הבית, אני עוד אדקור אותו, גנב הבא במחתרת. מה כתוב בתורה? גנב פרץ לך לבית והרקת אותו, אתה פטור מן הדין. לא כמו בארץ, תשב 5 שנים על הריגה. פגעת לאחמד ברגשות. התקיים בנו מה שהמרגלים אמרו, ארץ אוכלת יושביה לצערי הרב. חצי מהעם הזה איבד צלם אנוש. זו האמת, עם כל הכאב, אני אומר את זה בלב נשבר.
חצי מהעם הזה ערב רב, שוטים, חסרי שכל, עומדים ונלחמים באינטרנט למען רוצחי ילדים, צמאי דם, שלא היה בהיסטוריה עם יותר אכזר מהם. מי יותר אכזר, הערבים או הנאצים? כולם צועקים הערבים בגלל שזה עכשיו טרי. נאצי היה לפני 70 שנה. תסבירו לי למה הערבים יותר אכזרים מן... קודם כל, אני לא אומר שכולם ככה. יש גם טובים, בכל עם יש טובים. גם אצלנו לא חסר אכזרים. אבל אני אומר באופן כללי, שמסתכלים על הקונפליקט של היהודים עם הערבים שהוא נמשך כבר אלפי שנה. מי יותר אכזר? העמלקים, הנאצים או הערבים? מי שונא את היהודים יותר, הערבים או הנאצים? למה ערבים? אתה אומר הנאצים? לא, אני סתם... אני עוד לא עניתי תשובה, איך אתה כבר יודע שזה ערבים? אני שואל, מי שאומר הערבים יכול להסביר לי למה? הם הורגים את עצמם. יפה מאוד. בתוך שנייה הוא ענה את התשובה. נאצי שונא יהודים, ודאי. רוצה לשרוף את כולם, ודאי. תגיד לנאצי, הנס, אתה יכול עכשיו להרוג 20 יהודים ברגע. הנה לפיד, לך שרוף אותם, אבל בתנאי אחד. השערות שלך יישרפו. לא תמות. שרף לך שער, קח לך חודשיים עד שזה יגדל. מה יגיד הגרמני? אני לא מוריד שערה מראשי. אם אני יכול להרוג אותם בלי להיפגע, טוב. אם אני צריך לשלם על זה שריטה אפילו, אני לא מסכים. בא ערבי, אומר לו, מוחמד, יש כאן עכשיו יהודי אחד, הזדמנות להרוג אותו, אבל אתה וכל העשרה בנים שלך הולכים יחד איתו. בתוך שנייה הוא רץ, יאללה, יאללה, מוסטפה, הודרוב, סלים, יאללה, רצים כולם, קופצים היהודים, מפילים אותו מהבניין, מתאבדים. זה רשום בקוראן כל הדברים האלה שהם עושים, או שזה המצאה אנושית? בקוראן כתוב הפוך דווקא. הקוראן הוא, כיוון שהוא לא ספר אלוקי, הוא מלא בסתירות ובטעויות. למשל, באחד מהמקומות בקוראן כתוב שאנחנו עם הנבחר. שאלוקים נתן לנו את הארץ, והארץ שייכת לנו, ואלוקים הוציא אותנו מהרשעים במצרים, והביא אותנו לארץ הקודש, וכתוב שמוחמד התחתן עם יהודייה, והחבר הכי טוב שלה היהודי, הוא שם אצלו את הנשק, כי הוא שמח עליו, ומותר להם לעשות ביזנס עם יהודים, כי גם היהודים לא לוקחים ריבית. כל מיני דברים חיוביים כתוב על היהודים. והנה במקום אחר כתוב שיהיה יום שהם יראו יהודים מתחבא אחרי סלע או אחרי עץ ואז ילכו וירוצצו לו את הגולגולת. אז אתה מבין, מצד אחד כתוב ככה, מצד שני כתוב ככה. מה הברית החדשה? יש שני ספרים, נכון? קוראן יש אחד, רק יש לו אלפי גרסאות. הוא מלא בטעויות הרי, כיוון שאנשים כתבו אותו. מוחמד, ארבע מהאנשים שלו, כל אחת היה לקוראן אחר. מוחמד, יש לו עכשיו כל מיני נשים, זאת יש לו קוראן כזה, פה כתוב אחרת, פה כתוב אחרת, כבר ארבע מנשותיו, היה להם גרסאות שונות בקוראן. יש איזה אחד עלי, הבן דוד שלו, דוד שלו, שבכלל היה לו קוראן אחר לגמרי. ככה התחיל סוני ושיעים. ככה זה התפצל. תראו איך הם סונים אחד לשני, שניהם יצאו מאותו בלוף. זה כמו אבא, שהוריש לילדים שלו ירושה מדומה והם הורגים אחד את השני שבע שנים ובסוף התברר שלא היה כסף. אני אתן לכם דוגמה, היה מעשה כזה פה בארץ. יש איזה אחד, פרשת השבוע כבר לא היום, אולי מחר בנס ציונה. כן, אתם שומעים? היה איזה אחד, זה זקן, הוא אמר, אני לא אהיה כמו הזקנים הטיפשים שמשאירים צוואה ונותנים את הירושה לילדים שלהם אחרי מותם. אני אתן את כספי לבניי בחיי, בחייהם, כדי שאני אראה בעיניי איך הבנים והנכדים שלי נהנים מהכסף שלי. מה יעזור לי שאני אהיה כבר בעולם הבא, אני אשאיר להם את זה אצל העורך דין? לפחות פה אני רואה הם נהנים מהכסף שלי. מה אתם אומרים, חכם או טיפש? למה טיפש? גאון. אבל מה אני אעשה שהתורה אמרה לא לעשות כזה דבר? עכשיו השאלה למה? למה התורה אמרה? למה זה דווקא נשמע מאוד הגיוני, לא? מה יעזור לך שכבר תהפך לחול ואתה כבר בעולם הבא? מה יעזור לך עכשיו שישארת מיליונים לילדים שלך? אתה לא נהנה מלראות שהם קנו בתים, פתחו עסקים, יש לילדים כסף, בגדים טובים. איך סבא נהנה? שהוא רואה שצאצאיו נהנים, לא? מה? גם כהרבה כסף.
תשמעו טוב, תשמעו טוב, זה מעשה שהיה פה בארץ, אמיתי. איכשהו נתן להם שליש, שליש ושליש, בהתחלה חודש ראשון הזמינו אותו לשבתות, ראובן, שמעון, לוי, כל שבת מישהו אחר. כעבור כמה חודשים, הוא כבר נהפך למטרד. מה כתוב? שלמה המלך, מה כתב? אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני. איזה מילים, לפני 3,000 שנה. כבר אז היו כאלה אנשים, זה לא רק היום. לכן זה נכתב בתנ"ך. תשמעו טוב. הוא רואה פתאום הזקן, הוא גלמוד, אין לו אישה, הוא כבר אלמן. שלושת הבנים שלו עזבו אותו להנחות. הוא בא לפקוט לרב. כבוד הרב, עשיתי טעות חמורה. מה? נתתי את כל כספי לבניי, שכחו ממני. כל שבת אני לבד, יושב בין ארבע קירות. אומר לו הרב, אמנם עשית טעות, אבל ברוך השם, השם ריחם עליך, הביא אותך אליי. בוא אני אדריך אותך מעכשיו מה לעשות. מחר בבוקר תתקשר לבן הבכור שלך, תגיד לו אני צריך שתבוא עם טנדר בשעה 9 בבוקר. הבן שלך ישאל, אבא, מה אתה צריך טנדר? תגיד לו אני רוצה ללכת למנעולן לקנות כספת. הבן שלך יגיד, אבא, מה אתה צריך כספת? מה, אתה התחלת להיות סנילי? מה עכשיו כספת? תגיד לו, יש כל מיני אבנים יקרות, רובי, יעלומים, כאלה ששמרתי, יש לי אוסף במשך השנים, זה עוד לא נתתי לכם, אני מרגיש שזה לא בטוח איפה שאני הכבאתי את זה, אני רוצה שיהיה לי כספת, תתקעו אותה בקיר, ככה טוב, ככה תגיד. ואז הבנים שלך כמובן ישמעו ככה, ירוצו כמו טיל, יביאו לך כספת, ירכיבו אותה הכל, ואז אתה תסגור ותגיד להם, אחרי שאני אפטר מן העולם, הרב פלוני אלמוני, זה הרב שנותן לו את העצה, הוא יש לו את הצוואה בידו. תלכו אליו, והוא יחלק לכם את האבנים. טוב, ככה תגיד להם. בקיצור, הוא מתקשר לבן שלו, אבא, איך לא אמרת לנו כזה דבר? איך הסתכנת? מה, אתה אדם זקן לבד ויש כל כך הרבה גנבים? אתה, איך לא פחדת? כן, אני עכשיו הבנתי. שמעתי שפרצו להי ופרצו להוא. לפני שיגנבו לנו את כל היעלומים האלה והאבנים, מהר תביאו לי כספת. אבא, אולי תיתן לנו את זה כמו שנתת את הכסף? לא, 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 זה, אני רוצה להשאיר לכם גם משהו אחרי פטירתי. מה, הכל, הכל בחיי? טוב, טוב, אבא, נביא כספת. למחרת כבר הלכו, הביאו כספת, הזיעו, הרכיבו, הכל. טוב, 7 שנים, איך כתוב? ויחי יעקב. מה כתוב? ש34 שנה מהחיים של יעקב, מתוך ה-147 שנה שהוא חי, היו גן עדן. כל השאר גיהנום. 17 שנה עד שיוסף נחטף, ו-17 שנה האחרונות שהוא ירד למצרים ויוסף היה מלך. זהו. שומעים? זה הגימטריה של ויחי. ו-6, י-10, ח-8, י-10, 34. מתי יעקב חי? בשנים שהוא היה עם יוסף. אלה תולדות יעקב, יוסף. מה זה החיים של יעקב? הבן שלו יוסף. זה כל החיים שלו. 17 שנה ראשונות, 17 שנה אחרונות, זה מה שהוא קיבל מרחל. אז עכשיו האבא הזה 7 שנים, איך אומרים, נגמרו 7 שנים הרעות? התחילו 7 השנים הטובות. כל שבת רבים הצבועים האלה, איפה אבא יהיה? לא, הוא אצלנו, ראובן, שמעון, מה פתאום? שבת שעברה הוא היה אצלכם. לא, לא, אבל הבן שלי בא מהישיבה, הוא חייב להיות אצלי, מריבות, צעקות, אבא, תגיד לו. 7 שנים, הנכדים, שולחן שבת, קידוש, מואה, מואה, יברכך השם וישמריך, איך אומרים, המליכו אותו מחדש. יום אחד נפטר, מעשה שהיה פה בארץ. מהר אלה רצו לרב, כבוד הרב, רגע, אני באמצע שיעור. עזוב עכשיו שיעור, אנחנו במתח. עזוב עכשיו שיעור. אומר להם, הרב, אוקיי, תבואו, יש לי את המפתחות של הכספת, אני אהיה שם עוד שעה, תפגשו אותי שם. בא הרב, פתח את הכספת, ערימה של חול. אלה חשבו אולי מלמטה אבנים. והיה איזו פתקה ככה תקועה, הנה ככה בדיוק הפתקה, תקועה למעלה בחול. מהר הם פתחו,
ככה יעשה לבנים כפויי טובה אשר זרקו את אביהם לפח לעת זקנה. קחו כמה חול שאתם רוצים. איך אומרים? שילם לה, משלם לרשע כפרי מעלליו. קיבלו מה שמגיע להם. יש איזה אחד או בבני ברק או בירושלים, איזה זקן חרדי, הוא שם מודעה שהדירה שלו היא למחירה. בא איזה רב אחד, תלמיד חכם, עולה, אומר לו כמה, בירושלים זה היה, זהו, נזכרתי, בירושלים, אומר לו כמה, אומר לו 250 אלף דולר, פעם היה זול הדירות בירושלים, אומר לו 250 אלף דולר, אומר לו הרב, השתגעת אדוני, זה אפילו 200 אלף דולר לא שווה. מה יש בדירה הזאת? אין מעלית, אין כלום, עוד מימי הטורקים. אדוני, זה המחיר. טוב, כמובן שהוא לא ייתן לו עכשיו עוד 50 אלף דולר יותר ממחיר הבית. הלך. כעבור שנה, נקלע הרב הזה עוד פעם לאותו רחוב, עוד הוא רואה את השלט למחירה. אומר, עכשיו שהזקן הזה כבר התבשל טוב טוב, שעדה הוא לא מוכר את הבית, אולי עכשיו הוא יתפשר על המחיר. דופק לו בדלת, אומר לו, מה המחיר של הבית? אומר לו, 250 אלף דולר. אומר לו, אני לא מבין, מה, שנה אתה לא מוכר את הבית, עדיין 250 אלף דולר? אומר לו, או, זה אתה מלפני שנה, אז הזקן התחיל לפקוט. אומר לו, מה קרה? אומר לו, לא נעים לי, הבאתי אותך לפה פעמיים בבלוף. אומר לו, מה זאת אומרת בלוף? אומר, אני אף פעם לא התכוונתי למכור את הבית. פשוט מאוד, אני נשארתי ערירי, לבד, נשארתי לבד, אין לי ילדים, אין לי כלום, ככה לפחות אנשים באים, אני עושה להם קוסטה, מדברים איתי על הדירה, כל יום היה לי חברה. אבל לא נעים לי, אתה תלמיד חכם, הבאתי אותך לפה פעמיים. שומעים? עכשיו השאלה אם הזקן עשה כהוגן או לא, ובזה נסיים, מה אתם אומרים? אני אתן זמן לשאלות. מה שהזקן עשה, מותר לו או לא? מותר או לא? מה אתם אומרים? או שזה הונאה? מותר, אבל הם היו כפויי טובה איתו. לא, זה אנשים זרים ברחוב. מה עליהם ולא? איזה סיפור? האחרון או... האחרון, עכשיו הזקן. עשו מה שהוא כתב למחירה? כתב למחירה. שאלו את הרב אלישיב, אמר מותר לו. למה? יהודי מעל גיל 70 נחשב כחולה שמותר לחלל שבת ביסורים דרבנן בשבילו. מגיל 70 והלאה הוא זקן. זקנים הם צריכים טיפול. מותר להגיד לגוי, תעשה לו, תביא לו, תביא אותו עם כיסא גלגלים, תכניס אותו, תעלה אותו במעלית. כיוון שיש לו דין של חולה, חולה כל העם חייבים בביקור חולים. אם אין לו מי שיבקר אותו, כולם חייבים. זיקה אותם במצווה. שאלות ונסיים. נו, יש שאלות? כן, בבקשה. הבחירה החופשית היא עובדת בדיוק כמו ה-GPS. עכשיו אתה שם GPS, שם כתובת. אם פספסת את היציאה בכביש, מה קורה ב-GPS? כל הדרכים וכל העתיד מתחלף. לא רק כביש אחד מתחלף, הכל, מיליון דרכים התחלפו. אתה מגיע לגיל 20, אומרים לך, יש בחורה בשם רבקה, יפהפייה, אבל לא כל כך צדקת. יש בחורה בשם שרה, לא הכי יפה בעולם, אבל צדקת, כל היום צניעות, תהילים, תפילות, אהבת השם, רוצה שבעלה יהיה תלמיד ישיבה. עכשיו אתה הולך אחרי ההבל, שקר החן והבל היופי. כתוב, עירת אישה, עירת השם, היא תתעלל. עירת שמיים אתה חשוב מיופי. הלכת אחרי היופי, נהרסו לך החיים. הילדים שלך, השם ירחם, הנכדים שלך בכלל, השם ירחם. כל מה שיקרה לך מהיום עוד 1,000 שנה, בכל הגלגולים של הילדים, של הנכדים, הכל זה תוצאה של הבחירה שהיית בן 20. בחרת את היפה, אכלת אותה. אם שניהם צדיקות, בטח שתבחר את היפה. זה לא בושה להתחתן עם אישה יפה. אדרבה, אישה יפה מרחיבה דעתו של האדם, כתוב בגמרא. אבל יפה על חשבון צדיקה, אוי לנו מהשטות הזאת. אם היית בוחר בשנייה,
הייתה דוחפת אותך ללמוד 20 שנה, 30 שנה בישיבה, היית נהיה רב גדול, בנים שלך כולם צדיקים, תלמידי חכמים, נכדים שלך, פתאום אחד הבנים שלך נהיה גדול הדור, כותב ספרים, מלך של העולם נהיית. זאת אומרת, הבחירה זה לא רק פעולה חד פעמית, אין כזה דבר ביהדות. כל צעד בחיים משפיע לך על הנצח. זה שבאת לכאן הלילה, הנצח שלך לעולם לא יהיה אותו דבר. אלה שלא באו, הנצח שלהם לעולם לא יהיה אותו דבר. אלה שהלכו באמצע, הנצח שלהם לעולם לא יהיה אותו דבר. אלה שילכו הלילה ויעשו תשובה ויגידו מספיק עם השטויות, אני מתחיל לשמור שבת, העולם שלהם, הנצח שלהם לעולם לא יהיה אותו דבר. הרווקים פה, כל העתיד שלהם יכול היום להתחלף. בגלל שהם קיבלו על עצמם כל מיני קבלות עכשיו בשעתיים האלה שאני מדבר, הם יתחילו לשמוע עוד קצת, יש כאן דיסקים בחינם שאנחנו תמיד מביאים. יש לנו סמינר ב-19 לחודש, עוד 10 ימים בנתניה, במלון, נשארו אני חושב עוד 5-6 חדרים, זהו. אפשר עוד להירשם, סמינר שלם עם הרב יגאל כהן ואני. מה? אין כזה דבר. שחר שמאי, הטלפון שלו 054-842-0242. שומעים? זאת אומרת, הבחירה היא משפיעה על כל הנצח של האדם. וכל מה שקשור ליראת שמיים, אתה בוחר. שאר הדברים זה לא בידך, כן. צריך שיהיה לך רב שיגיד לך שזו הבחירה הנכונה. האדם לא יכול לראות, הוא לא אובייקטיבי, הוא משוחד. האדם שעכשיו מראים לו בחורה יפה ומציעים לו לצאת איתה, והוא מתחיל, היא מתחילה למצוא חן בעיניו, הוא לא יראה את הנגעים שלה, כי הוא כבר משוחד. היא מחייכת לו, עושה לו ככה וזה, כל רגע הולכת, מחזקת את האודם, את הזה, חוזרת, ככה, פה, שם, מספרת על עצמה גדולות. הוא כבר מסונבר, הוא לא יכול לראות. זה צריך מישהו מהצד שרואה את התמונה נכון. של זה כתוב, עשה לך רב וצא מן הספק. הבנת? אותו דבר בביזנס. הרבה פעמים אדם בא לו משקיע, הוא משחד אותו. אני אשקיע 100,000 דולר, נעשה ככה וככה, הוא לא רואה את כל התמונה, שהוא ישתלט לו על החיים ועוד מעט ייתן לו ביתה ויעיף אותו. צריך בן אדם חכם שיראה את כל התמונה. אדם שאין לו רב, הוא מסתבך כל הזמן. צריך רב וצריך, שימו לב, איך בוחרים רב? א', רב שלא מבקש ממך כספים. אתה צריך לתת לבד תרומות, לא צריך שיבקשו ממך. אם יש לך, תיתן. אבל לא שהוא מבקש ממך. תן לי, תעזור, תשלם, פה, אני צריך עזרה פה, אני צריך עזרה שם. אתה לא מחפש עכשיו אדם שהוא סעד, שאתה צריך עכשיו לסעוד אותו. צריך אדם בלי אינטרסים אישיים. אדם שהוא איש אמת. אדם שלא מבקש כספים וכבוד. אדם שהוא פנוי לציבור, שיש לו זמן בשבילך, לא כל אדם יש לו זמן, יש הרבה צדיקים, אבל הם מפוצצים בציבור, לא יהיה לו זמן בשבילך. אם זה רב מקומי, לא משנה, העיקר רב שיש לו זמן בשבילך, שאתה יכול לבוא אליו, להיכנס ולדבר על הבעיות שלך, או לכל הפחות לטלפן, ואז אתה מציג את התמונה. הרבה פעמים אמרתי לאנשים, הם אמרו לי, אני יוצא עם בחורה, או שאני יוצאת עם בחור, אני לא יודעת מה לעשות, או לא יודע מה לעשות, אני מתלבט, אני אומר להם, תביא אותם לרבע שעה, אני אשב ידבר איתם 10 דקות אחרי השיעור, אני אגיד לך חוות דעת בדיוק מי זה האנשים האלה. למה? יש לך הרבה שנים של ניסיון עם ציבור, אתה יודע שפת גוף, אתה יודע, אתה רואה הרבה דברים על האנשים האלה שהוא לא רואה, הוא לא רואה את הדברים האלה, היא גם לא רואה. פתאום הכל מתברר להם אחרי שהם מקבלים חוות דעת, בן אדם הזה כל מה שהוא אמר בשיחה הכל שקרים. הכל רמאויות, הכל זה, ואז פתאום התמונה מתחילה, באמת אתה צודק, באמת הוא אמר ככה וזה לא ככה, פתאום יוצאת האמת לאור. אדם מסונבר, הוא לא רואה. לכן אתה חייב, חוץ מזה, צריכים להתפלל על כל דבר, להתפלל להשם, אני רווק, רוצה להתחתן, תעזור לי להביא לי את השידוך המתאים. איך יודעים מה התכלית שלך בחיים? יש שתי דרכים לדעת. מה שהכי קשה לך בחיים זה הניסיון שלך, ומה שהכי קל לך בחיים זה גם הניסיון שלך. מה הפירוש? דברים שלמשל, בחורה קשה לה מאוד צניעות. מאוד. שבת שומרת ברגע. כשרות שומרת. תהילים כל היום וכל הלילה. כבוד הרב, קשה לי בלי הטייץ הזה. לא נוח לי חצאיות. אני לא יכול לחשות את הראש. חם פה, זה ישראל, זה לא... חשה פה.
אבא שלי התעצבן, אמא שלי, זה, מה, כל מיני סיפורים. זה הניסיון העיקרי שלה, בשביל זה היא באה לעולם. אם את זה היא לא תקן, היא נכשלה בחיים. מה שקשה לך, אחד קשה לו נשים, אחד כספים, אחד גאווה, כל אדם והקושי שלו. מה שהכי קשה לך, זה עיקר הניסיון שלך, זה א'. ומה עכשיו מה שהכי קל לך? מה שיש לך בו הצלחה, סייעתא דשמיא. סימן שבזה השם נתן לך מתנה שתשיג בזה מצוות. למשל, אדם שיודע לדבר, יודע לשכנע, התפקיד שלו להחזיר יהודים בתשובה. זה ברור, לא צריך יותר מזה להבין. אדם שיש לו מוח של מחשב, זיכרון פוטוגרפי, תפקיד שלו להיות הרב עובדיה החדש. נתנו לך כזו מתנה שתזכור את כל התלמוד, את כל השולחן ערוך. זה לא סתם קיבלת כזו מתנה. אחמד לא קיבל את זה, איציק לא קיבל את זה. אתה קיבלת כי רוצים שתהיה גדול הדור הבא. אתה לא יכול להתעלם מהמתנה שהשם נתן. אחד גאון במחשבים. תנצל את הידע שלך, תבנה אתרים. תזכה את הרבי מין היום, בנה לי אחד אתר חדש בעברית. למה? יש אנשים שנכנסים לאתר שלי, הם לא מבינים את כל האנגלית. חלק בעברית, חלק באנגלית. מספיק שיש מילה שתיים באנגלית, הם נתקעים. אמרנו, הגיע הזמן לעשות אתר יותר מודרני. שנות ה-21st century. איך אומרים בעברית? המאה ה-21, כן? הוא כבר היה עוד במאה הקודמת, האתר, האינפורמציה האלוקית. אז היום הוא בנה את זה. רבי מזרחי נקודה נט. זה האתר החדש בעברית. זה עוד לא פתוח, זה רק עכשיו בשלב ניסיוני. שם יהיה את כל ההרצאות, כל הסדרות, מה הכי פופולרי, אנשים יוכלו לכתוב מכתבים, תגובות, לשאול שאלות, משהו מתקדם. אדם פיקח. אני לא פניתי אליו, עוד לא ראיתי אותו מעולם פנים בפנים, אני רק אראה אותו בהרצאה בבני ברק. עוד לא נתקלנו פנים בפנים. הוא יודע, הוא קיבל מתנה, הוא שמע אותי אומר את זה באחד הדרשה, קיבלת מתנה, תנצל אותה למצוות. מיד היא אמר, אני רוצה לבנות אתר, אתה מסכים? כן. ואני אקדם אותו, ואני אפרסם אותו, ואני יודע איך וזה. יאללה, מצוין. עוד יותר תורה נפיץ. למה לא? אז עכשיו, אם יהיה לו את המזל שהיה לזוג שפתח לי את האתר הראשון, בעולם הבא הוא יושב ליד משה רבנו בלי שום ספק בכלל. למה? הזוג הזה בעל ואישה, בעלי תשובה, שפתחו לי את האתר, כבר היה שם עד היום, באיזה 17-18 שנה, עשרות מיליוני צפיות. בכל העולם, ב-120 מדינות, מאות גויים התגיירו, עשרות אלפי יהודים חזרו בתשובה. זה סנסציה שלא הייתה בהיסטוריה כזה דבר, הכל הולך להם לחשבון. הזוג הזה, ביל גייטס, אני מרוד לידם. לא, אני לא צוחק. אין לכם מושג מה הם הרוויחו הזוג הזה. כמה הם השקיעו באתר? יומיים. זהו, יומיים. איזה כיף. קיבלת מתנה משמיים, ניצלת אותה נכון. יש כאלה להבדיל מיליארד אלפי הבדלות, נבלים גדולים, מנצלים את הידע שלהם לאימורים, להפיל אנשים בפח, להיות הקרים, להיכנס לחשבונות בנק, לגנוב. אותו מתנה קיבלת. השתמשת להציל נשמות או לרצוח נשמות? איזה אתר מלוכלך עם כל הזוהמה. גיהנום ייגמר, העונש שלהם לא ייגמר. שומעים? כבר שיגמר האש בגיהנום, בשבילם ישירו אקסטרה. למה? הם לעולם לא ייצאו משם. כי כל הזמן הם ממשיכים להחתיא אנשים ונולדים ילדים לאותם כאלה שהם הורידו מן הדרך. מבינים מה הולך פה? עוד שאלות לפני שמסיימים. אולי באגף השמאלי, שקופח פה הלילה קשות. כן. עכשיו, אחרי השיעור, רק בשיעורים, אחרי השיעור אפשר לשאול שאלות. הוא שאל איך אפשר לדעות בתורה, אם היא טובה או לא, התורה מלמד אותנו. תראה אם היא עושה חסד, כמו רבקה. אם היא עושה חסד, היא יכולה טוב. טוב שהעלית את זה, תודה שהזכרת לי. כשבודקים בחורה, אני אגיד לכם מה הם רשימת הקריטריונים שצריכים לבדוק בה, לפי רצון השם. דבר ראשון, צניעות. איך היא מתלבשת, איך היא מתנהגת. פרוץ, פתוח, חשוף, צמוד, תברח מנה כמו שאתה בורח מפצצת אטום. עקבים, מגדלי התאומים, חצאית כזאת, ככה היא בקושי זזה, כל המחשופים שלה, תברח מנה כמו מאש. כי
זאתי לא תביא אותך לשום מקום טוב, כי היא בעצמה אין לה חלק לעולם הבא, היא מחטיאת הרבים. כל רגע בחיים שלה זה עבירות. כל רגע, מיליונים. כל מי שמסתכל עליה נרשם לעבירה בתיק. אתה רוצה שזאת תהיה אמא של הילדים שלך, היא תביא עליך חורבן. תברח ממנה כמו מאש. גם אם אבא שלה זה הרב הראשי, זה לא משנה מי. היא מתלבשת פרובוקטי, לא צנוע, מכנסיים, טייץ, חצאיות מיני, עקבים, חשוף, שקוף, צמוד, תברח מנה כמו מאש, זה אחד. דבר שני, מידות טובות, יושר, ענווה, חסד, כל הדברים האלה שיהודי צריך, גבר ואישה, שניהם צריכים את זה. מידות טובות. דבר שלישי, רוחניות. היא טיפוס רוחני או טיפוס גשמי. שים לב על מה היא מדברת בפגישות. יש בחורות רק על שטויות הן מדברות. שמעת רבלון הוציאו עכשיו איזה איפור מיוחד וזה, חצי שעה נתנה לו נאום על, על האיפור. שמעתי עכשיו שהאור המציא איזה בוסם מיוחד, שבוע הוא נשאר. טוב, אחר כך היא ממשיכה. קניתי איזה חליפה וזה, ומאז רזיתי והלכתי והחזרתי והם נתנו לי והלכתי ופתאום נתנו לי חצי מחיר וזה, ואתה יודע, אם אני לא הייתי דתייה הייתי הולכת לתחרות הזאת ולתחרות הזאת, יש לי 300 ידידים בפייסבוק ואחד נדנד לי כל היום. וזאתי, אתה רוצה להתחתן? חי, תקבור אותך, תוך 24 שעות. אבל אם באה בחורה שמדברת על צניעות, על התקופה שהיא למדה במדרשייה, בסמינר, ושהיא אוהבת את הרב הדרשן הזה, איזה דרשות, ואיך היא מתחזקת, והיא קוראת תהילים, והיא קיבלה על עצמה ככה, ושרק דברים רוחניים היא מדברת, איך אומרים, תחטוף אותה כמוצא שלל רב. זה אוצר, זה נשים. מה הם גברים? דבר ראשון בגבר, מידות. דרך ארץ, ניקיון, מידות, יושר, חסד, כל הדברים האלה צריכים לבדוק באדם. לא גאפתן, לא רמאי, לא שקרן, לא נצלן, לא כפוי טובה, לא נוכל. זה מה שצריכים לבדוק. אחר כך, תורה. עם הארץ, או שפחות לומד תורה, יודע, שומע, משכיל, קורא ספרים, איש של ספר, קשור להשם. תורה זה גם בא ביחד עם תפילות, כן, רוצים. איך האדם קשור להשם, או גם כן כל הזמן מדבר על שטויות כמו פלגמט, כדורגל, ראית או ביתר, היה משחק, הוא נתן ביתה, זה ככה, שופט הוציא אותו. חצי מהפגישה מדבר איתה על כדורגל, עוד חצי שעה על צהל, אחר כך על ביבי, אחר כך על סבא שלו והאבא שלו, והוא היה לו קניון בפרס, וברקו וברח וחומני בא. נו, מה מדבר קצת על השם? ארבע פגישות, מילה הוא לא מדבר על השם. אני אספר לכם סיפור שהיה. פעם אחת פנה אליי אחד היהודים הכי עשירים בעולם, אולי הכי עשיר בעולם, אולי אחד הכי עשירים בעולם, שווה הרבה הרבה מיליארדים, משפחה מאוד ידועה, מדברים עליהם כל הזמן בחדשות, הוא לא גר בארץ. אמר לי, תמצא בבקשה שידוך לבן שלי. אמרתי לו, מה הוא מחפש? הוא אומר, דבר איתו. דיברתי עם הבן שלו, הבן שלו מחפש מסתבן. מסתבן? הוא מיליארדר, נראה קצת נחמד, משפחה עם שם טוב, דתיים, רוצה מסתבן. באותו זמן פתאום באה לי איזה מורה אחת, באמת מסתבן. בחורה דתייה, צדיקה, בעלת תשובה מגיל צעיר, באמת מציעה. מלאה ברוחניות, אוהבת תורה, צנועה, דרך ארץ. שאלתי אותו את הבחור, איפה היית בישיבות, שלא יבושות? אומר לי, למדתי בישיבה הזאת, ישיבה מצוינת. למדתי בישיבה הזאת, גם מצוינת. כשהייתי ילד, למדתי שם, יש לך המלצות, וזה בטח, כולם שם מכירים אותי, וזה, אחים שלי. אמרתי, טוב, מה כבר יכול להיות רע? אז עוד הייתי תמים, זה היה לפני 20 שנה. היום אני כבר מבין שזה ייחוס וזה, זה הכל שטויות. צריכים לבדוק את הבן אדם עם זכוכית מגדלת. זה לא משנה איפה הוא למד, מה הוא היה, מי היה סבא שלו, הכל הבל הבלים. צריכים לבדוק את הבן אדם לשורש נשמתו. מה אכפת לי שסבא שלו היה אדמור? מה זה עוזר? הוא גדל פה, נהיה פרא אדם פה. מה, סבא שלו היה אדמור, זה עוזר? אבא של אסב, אתם יודעים מי הוא היה? אבל אסב מה היה? רוצח. בקיצור, סידרתי להם פגישה, הייתי בטוח, זהו, סגרתי את השידוך של המאה. למחרת, הבחורה מטלפנת, מה זה? התקפה חסרת שחר.
אני מוכזבת, מה חשבת לסדר לי כזה בחור? אמרתי לה, מה קרה? שעתיים ישבתי איתו, מילה הוא לא דיבר תורה, כלום, רק על הביזנס ועל הנדלן ומה הם קנו ומה הם בונים. אני אמרתי לך שאני מחפשת בחור צדיק מישיבות. אמרתי לה, תשמעי, הוא למד בישיבה זאת וזאת, הוא למד בישיבה זאת, הוא למד בישיבה זאת. שאלתי אותו, חקרתי, מה, אני עכשיו צריך ללכת לעשות חקירת FBI עליו? שום דבר, מילה הוא לא דיבר תורה, בסוף ביקשתי ממנו, תגיד דבר תורה. לא היה לו מה להגיד. ואז הבנתי, איך אומרים, אין חכם אלא כבעל ניסיון. איזה ישיבות הוא היה? הכניסו אותו, אבא שלו מיליארדר, נתן כמה צ'קים, הכניסו אותו, שיחמם את הכיסא, ביג דיל. אכפת להם שהוא נכשל במבחנים, שהוא לא יודע כלום בגמרא, שהוא כל היום בחוץ עם הטלפון, שומע מוזיקה והוא נוסע לטיולים. מה אכפת להם? כל עוד הוא לא מסומם, לא מוכר סמים, לא הורג ילדים פה, שישב בישיבה, יקבלו צ'ק של כמה עשרות אלפי דולרים כל שנה. מה זה בשביל אבא שלו? לא מזיז לו בכלל. הוא בא לישיבה הכי טובה, תכניסו את הילד שלי, לא יכולים. הוא לא ברמה, תכניס אותו, לא יכול. תכניס אותו, אתם צריכים עכשיו מיליון דולר לבניין, נכון? הנה לך מיליון דולר ממני, תכניס אותו. מה יגיד הראש ישיבה? מה אכפת לי? שישב. מה זה מזיז לי? אתה מתעקש שישב? שישב עד מחר, 10 שנים שישב. אני אכניס אותו בארון גם. העיקר תביא את המיליון, ככה זה עובד. מה אתה חושב? זה העולם הזה, מה? מה אתה... הבנתם מה קרה פה? ברוך השם, בסוף הוא התחתן והיא התחתנה. איך אומרים, הכל בא על מקומו בשלום. עוד שאלות? כן. בעולם, ברת העולם, זה 7 ימים. 6. בשביעי הוא יצא לחופשה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במיליונית הרגע. אי אפשר לספור כמה קצר זה היה. רק לקח לו 6 ימים לסדר את זה לפי סדר החשיבות. העולם נברא בשנייה, הכל היה טוב ובו. אחר כך לאט לאט הפרידו, סידרו. ככה זה היה. במציאות כל החומר ברגע אחד נברא. מים, אבן, ברזל, חול, כל מה שיש, כל היסודות נבראו הכל ברגע. חומר גלם. עכשיו התחיל לעצב את העולם. הבנת? מהאפר הוא עשה בן אדם, מהעצם של האדם הוא עשה אישה, הכל כבר היה קיים. ויש לזה חשיבות גדולה מאוד, בכוונה בראו את האדם האחרון, כדי להראות לך שהכל נברא בשבילו. קודם כל בונים אצטדיון, שמים רצפה, סלים, כיסאות, שירותים, בסטה של נקניקיות, הכל שמים ואז קוראים לשחקנים. לא מביאים את השחקנים בזמן שבונים את המגרש, נכון? אחרי שהכל היה מוכן, השם הביא את אדם לעולם. עוד שאלות? כן. אנחנו גורשנו מארץ בגלל שנאת חינם, ולדעתי, אהבת חינם זה שמירת שבת, ואנחנו צריכים להתאחד בגלל אהבת חינם, ואהבת חינם ושמירת שבת וחגיגת שבת. 2000 שנה, כל דור ודור מדברים על השנאת חינם ועל מה נחרב הבית. בית ראשון נחרב על שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה, ונבנה כעבור 70 שנה. ובית שני נהרס על שנאת חינם וכבר לא נבנה 2000 שנה. ללמדך כמה זה חמור, לשון הרע ושנאת חינם. והנה, 2000 שנה מדברים, ולא רק שהשנאת חינם לא בטלה, אלא רק הולכת ומתגברת. כולם יודעים שאסור לסנוא, לא תסנא את אחיך בלבבך, כולם יודעים שאסור לסנוא, להיות גזען, כולם יודעים שאסור להיות אדם רע, וצריך לתקן את המצוות בין אדם לחברו, ובמציאות רוב העולם לא עומד בניסיון. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? לא, אבל אם אנחנו נחגוג שבת, שבת לא קשור לשנאת חינם. אפילו אם כל היהודים בעולם ישמרו שבת, עדיין יכולים להיות שונאים, ספרדים, אשכנזים, חסידים, ליטאים, כל מיני שונאים, כולם את כולם. לא כולם כמובן, אבל יש אנשים ששונאים אחרים רק בגלל המדינה שהם נולדו בה, או השפה שהם מדברים, או האוכל שהם אוכלים, או הצורה שהם נראים בה. וזה דברים שהשם לא סובל. דווקא אתמול דיברתי על זה ברמת בית שמש, על הגזענות הזאת שיש בינינו. שכולם אוכלים את כולם על כלום, על כלום. זה קצת יותר שחום, זה קצת יותר לבן,
זה עם מפתק כזה, זה עם מפתק, זה ממש טיפשות. זה בנים של השם. זה כמו עכשיו אדם שיש לו 10 בנים, הוא חי באמריקה, אז עד הילד החמישי, כל הילדים אמריקאים. אחר כך עשה עלייה לארץ, החמישה האחרים נולדו בארץ. עכשיו החמישה הראשונים שמדברים אנגלית ומבטא אמריקאי, רוצים להרוג את החמישה שנולדו בארץ ומדברים עברית. מה יגיד להם האבא? למה אתם שונאים אותם? כי הם מדברים שונה מאיתנו. כי הם נולדו במקום אחר. כי יש להם מנטליות שונה. יגיד להם, טיפשים, כולנו בני איש אחד, מה זה? זה מה שהשם יגיד לאותם טיפשים שלא אוהבים יהודים אחרים, בגלל שלא מספיק בשבילם כי הם לא באו מאותה מדינה. הבנת? הלוואי שהדתיים יבינו את זה. אולי גם אחר כך החילונים יבינו. פשוט שמתי לב שמי ששומר שבת וחוגג שבת, יש לו שלום במשפחה. ואנחנו... במשפחה שלו או עם כל העולם אתה מדבר? המשפחה שלו זה מביא יותר שלום, כי יושבים ביחד וכו'. המשפחה, אם נחגוג, נגיד, אתם כאילו עושים מאמץ בשמירת שבת, זה נכון, אבל גם בחגיגת שבת צריך. טוב, הבנתי. מה עוד? יש עוד שאלות? כן, שם. הרב, היום במציאות של היום, יש הרבה בחורים כמונו. מצד אחד משתדלים, מניחים תפילין, שבת, כשרות, דואגים להכל. מצד שני, יש הרבה חטאים שנופלים בהם, עריות, שמירת עיניים, יש הרבה הרבה חטאים. איפה אנחנו בדיוק על המשפט? יש אנשים יש אנשים שהם חצי צדיקים, חצי רשעים. זה נקרא בינוניים. הם עושים הרבה טוב, הם עושים גם הרבה רע. כמו שנתת, שומרים שבת, אוכלים כשר, נותנים צדקה, באים לבית כנסת ועושים עבירות עם בחורות, עריות, כן? אז אני אסביר לך מה הנקודה. יש שתי סוגי עבירות. יש עבירות שזה אידיאולוגיה רקובה. כמו מגדל בבל, רוצים למרות בהשם. כמו הסוטים שעושים מצעדי תועבה. זה בכוונה למרות בהשם. אלה הפושעים הכי גדולים בהיסטוריה, ואלה גם העונשים שלהם הם הכי קשים ביום שהם ימותו. אבל יש עבירות שזה לתאבון. מה הפירוש? אדם יש לו תאווה. הוא לא רוצה לעשות את זה נגד השם, הוא לא רוצה לאכול חזיר, הוא לא רוצה לאכול עכשיו בשר לא 100% כשר, הוא לא רוצה לאכול פחות מ-6 שעות אחרי שהוא אכל בשר גבינה. זה לא שהוא רוצה את זה, הוא לא רוצה לעשות עבירה עם הבחורה, אלא התאווה שלו, התאוות החומר הכריע אותו. רגע. אז עכשיו מה הנקודה היא? שים לב. הנקודה היא שהתורה נתנה לנו את הפתרון לבעיה הזאת. התורה אומרת, בראתי יצר הרע, זה הכוונה שמפתה אותך, בראתי תורת תבלין. התורה ממיסה את היצר וממעטת אותו כמעט בכלל, הוא לא קיים כמעט למי שבאמת לומד כל יום תורה. מי שילמד 2-3-4 שעות כל יום תורה, לא ייגע בבחורות. הוא יהיה חזק מאוד, יהיה לו כוחות הנפש, עד שהוא יתחתן, אז הוא יחיה בקדושה ובטהרה. מי שלא לומד תורה, אין סיכוי שהוא יעמוד בניסיונות. אין אפוטרופוס לעריות. הבנת? לכן, התשובה לכל העבירות שהן נובעות מתאוות, זה לימוד תורה. ועובדה, שים לב, אם תיקח את הדיסק מסילת ישרים, כל יום תשמע איזה דרשה, דרשה וחצי שם, תראה איך באותו יום אתה אריה. רק יומיים, שלוש לא תשמע, אתה נופל למדרגת אפס. פתאום אתה אומר, איך זה יכול להיות? אני שומר שבת ואני עושה כאלה עבירות? זה הכל אם לקחת את האנטיביוטיקה היומית או לא, שזה התורה, כן. שמעתי באחד הדרשות של הרב, כמובן שזה חמור לדעתי, אם זה עובר לא עלינו, הולך לעולמו. והילד רוצה להגיד על הקדיש, והוא לא שומר שבת כמו שכגוי, הוא לא יכול להגיד על הקדיש. נכון. זה חמור מאוד. אז אני אגיד לך, הרב עובדיה יוסף, ובמיוחד הרב בן ציון אבא שאול, נשאלו את השאלה הזאת, והתשובה היא, אסור לענות אמן על קדיש של מחלל שבת. אסור לענות אמן. אסור לתת לו עלייה לתורה, הוא לא מצטרף למניין, הרי הוא כגוי לכל דבר. מחלל שבת בפרסיה. אין היום בעולם מחלל שבת אחד שהוא לא בפרסיה. כולם בפרסיה, אתה מכיר מחלל שבת שנכנס לארון ושם הוא מחלל שבת? כולם כבר יצאו מזמן מהארון, תרתי משמע. הבנתם? אז מה קורה? מחלל שבת מדבר בטלפון, נוסע באוטו, מדליק טלוויזיה, הוא לא מתבייש מאף אחד. לכן, זה הדין. אמנם לכל כלל יש יוצא מן הכלל. יש אנשים גדלו בקיבוץ, גדלו בסיביר, לא יודעים, באמת לא יודעים כלום. לא למדו מעולם יהדות, הם אפילו לא יודעים ששבת זה יום מיוחד, אין להם שום מושג.
אומרים להם, לך תגיד קדיש, אבא שלך מת, לך תגיד קדיש. אחד כזה מותר לענות עליו קדיש, וזה כן עוזר. הוא נחשב תינוק שנשבע. כי כמו שחטפו אותו שהוא היה תינוק, גדל כגוי, אז הוא לא אשם, הוא לא פושע. ככה חינכו אותו בקיבוץ. בחיים שלו הוא לא שמע ששבת זה יום מיוחד. הוא אוהב את אבא שלו, איזה מישהו דתי אמר לו, לך תגיד קדיש. מה זה קדיש? הולכים, אומרים ככה, תקרא, ואנשים יגידו אמן, והוא בא. אחד כזה ודאי שזה עוזר. אבל רוב העם פה, הם לא גדלו בסיביר או בקיבוץ. רובם יודעים, העולם, המדינה מלאה בדתיים, כל שכונה יש פה בתי כנסת, האינטרנט מלא בדרשנים, אפילו בן אדם בא לראות סרט מלוכלך, הוא רואה פרצופים של רבנים בצד, ביוטיוב. למה? כי השם עשה את זה בכוונה שכולם יראו. רגע, רגע. עכשיו תשמע טוב. יש שאלה אם מחלל שבת בכוונה, במזיד, אם הוא אומר קדיש על אבא שלו, השאלה היא כזאת, אם זה לא עוזר או שזה מזיק. עכשיו שמע טוב, סברה פשוטה. בקדיש אומרים, התגדל והתקדש שמי רבה, שהשם של השם התגדל, בעולם שהוא ברא כרצונו וכו', בחיי חון וביום חון, בחיים של הזה, בחיי דכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב, במהרה, וכולם צועקים, מה העיקר של הקדיש? יהיה שמי רבה מברך לעלם, לעלמי עלמיה, התברך, שים לב, התברך, והשתבח, והתבהר, והתרומה, והתנסה, והתאדר, והתעלה, והתעלל, שמונה שבחים שונים, בא משבח את השם, ואחרי שנייה יורק עליו. יוצא עכשיו, מניע את האוטו בשבת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר, אל תנשק אותי ואל תשתחווה לי, תשמע בקולי. התורה חייבים לשמור, אלה המצוות לעשות אותם, אשר יעשה אותם האדם. לעשותם, לעשותם, הכל בלשון עשייה בתורה. אין כזה דבר דתי בלב, גם אם אתה מסורתי, אתה מכבד את השם, אתה מנשק מזוזה, אוכל כשר, אבל אתה מחלל שבת, אתה מנעץ את השם. בזמן שאתה בא לבית הכנסת ואתה אומר קדיש על איזה נפטר, ואתה מחלל שבת, בעצם אתה מנעץ את השם. למה? אתה עושה את העבירה הכי חמורה ביהדות, שהעונש עליה הוא עונש מוות בסקילה, וקראת לנשמה לעד ולעולמי עולמים. אז מה השם צריך את השבחים שלך? זה לא מועיל. לא מועיל, ודאי שלא מועיל. אבל יש עוד נקודה יותר חמורה. ייתכן אפילו, זה אני אומר לך. זה לא כתוב בספרים. אבל זה אני אומר לך. מה שאומרת לך עד עכשיו הכל כתוב. מכאן ועלה אני אומר לך מסברה שלי, ייתכן מאוד שזה גם מזיק. אני אגיד לך חשבון פשוט, אם היה בא בן אדם שיורק עליי כל יום, רואה אותי בשכונה, יורק עליי, זורק עליי אבנים, במעשים שלו, ונכנס אליי כל יום לדקה לשבח אותי, איזה גבר אתה, איזה משהו, איזה בן אדם, ובא לשבח אותי, ואיך שגמר יוצא ויורק עליי, זורק עליי דברים, עושה לי פנצ'ר באוטו, וכל יום נכנס להגיד לי, מת עליך, איזה צדיק אתה, כל הכבוד. אחד כזה, היה לי מוטיבציה רק להתעלם ממנו, או ממש להניש אותו? להניש אותו, נכון? סברה פשוטה, נכון? מה אתה בא לשבח אותי ואחרי דקה יורק עליי? עשה טובה, אל תבוא לשבח אותי, שמע בקולי. אחרי שאתה שומע בקולי, תבוא לדבר איתי. זה פשוט, סברה פשוטה. אדם מכניס לאשתו אגרופים ואומר לה אחרי זה איך הוא אוהב אותה. מה היא תגיד? אני מבקשת ממך לא לאהוב אותי. בוא נסכים. אל תאהב אותי. למה? האהבה מביאה אגרופים וביזיונות. עדיף שלא יהיה אהבה. נכון או לא, נשים? חד וחלק. כן, אבל איך אישה תחליש את היצר הרע שלה? אישה. תחליש? תלמד תורה. אבל היא לא חייבת. היא לא חייבת, אבל התורה מצילה אותה מעבירות. את יודעת למה אישה לא חייבת? לא בגלל שהתורה לא עובדת עליה כמו שהיא עובדת על גבר. בגלל שהיא צריכה לטפל בילדים ובבית, ואם עכשיו יקבעו לה חיובים, היא תזניח את המטלות שלה. בזמנה הפרטי, כל הזמן לשמוע שיעורים. כל הזמן, דיסקים במטבח. יש איזה אחת מרמת השרון, היא העוזרת של שגריר ארצות הברית. היא עוד מהתקופה שהייתה באמריקה, היא שומעת דרשות שלי באנגלית, חתנה עם איזה צדיק אחד פה, והם שניהם בעלי תשובה, ברוך השם. אז היום היא כתבה שהאפליקציה יש לה סרצ' לחיפוש, והחיפוש הפסיק לעבוד. ועכשיו היא הומללה. למה? כל השעות שהיא במטבח, זה היה שעות הלימוד שלה. מבשלת, מתגנת, חותכת, מנקה, כל יום שעה, שעתיים, שלוש, ארוחות, ילדים, הכנה לשבת, זה היה שעות הלימוד שלה. עכשיו היא רוצה דרשה מסוימת, היא לא יכולה לחפש.
כי האפליקציה היא, איך אומרים? בקיצור, מה אני מראה לכם? נשים מתחזקות מאוד מהדרשות, מה השאלה? בזמן שהיא חותכת חצילים, במקום לדבר בטלפון לשון הרע עם השכנה, שתשמע דרשות. מהשיעורים, כן, ודאי, זה לימוד, מה זה? כן. בהקשר למה שהרב אמר על הקדיש, אם יש אדם עכשיו שתגיד לו לבוא או להגיד קדיש, ואתה יודע שהוא מחלל שבת בפרסיה, כן. ויכול להיות שעל ידי זה שהוא בא, הוא שומע את הרב. אין שום בעיה, הוא יכול לבוא, זה לא שהוא לא יכול לבוא. הוא יכול לבוא וצריכים לחזק אותו ולתת לו דיסקים וספרים והכל, אבל בזמן ש... הוא בא, צריך מישהו מהקהל להגיד יחד איתו קדיש, האמנים לא יהיה לבטלה, שזה לא אמן יתומה, ולא רק זה גם, אני אומר לכם, מי שמכם לא רוצה לקבל על עצמו שמירת שבת, וחס וחלילה ייפטר מהעולם אחד מהוריו, אם אתם באמת אוהבים אותם, תשלמו כסף באופן שנתי לבחור ישיבה שהוא שומר שבת, שהוא לומד כל יום בישיבה, שהוא במילא אומר קדיש, תבואו לישיבה, תגידו כבוד הרב, מי כאן אומר קדיש? הנה, הבחור הזה נפטר אביו לפני חודש, הוא אומר כל קדיש. כך, אני אתן לך כל חודש כסף, תגיד על אבא שלי קדיש כל השנה. תמנה אותו לשליח. למה? הקדיש שלו מתקבל. זה אדם שלומד תורה ושומר מצוות. הקדיש שלך לא מתקבל בגלל שאתה מורד בהשם. למה שיקבל את הקטע הזה שלך? מה, הוא פרייר שלך? כן. הרב דימה, בהקשר לקדיש, דוגמה של אדם שנגיד יורק על בן אדם כל הזמן, ואז כן. פעם אחת... ביזיון. נכון, תינוקות שנשבו. כן, אני מדבר על קצת בצורה יותר כוללת, נניח תיכונים בארץ, שגם התנ"ך שהם לומדים זה בעצם סילוף של המציאות. הכל עיוות של כל היהדות. וגם הם חיים על התקשורת שהיא שונאת את החרדים ושונאת את התורה. כן. וכל הדברים האלה. כן. אז עד שאיזושהי, אז אני מסתכל על המעשים הרעים שהם עושים, ברור שהם חוטאים והכל, אבל אני בעיניי הפשוטו מסתכל על הדברים האלה לא כאדם, לא כאנשים שיורקים על השם. כי הם לא עושים את זה באמת בכלל אחרי להכעיס את השם. ייתכן שאלה הם תינוקות שנשבו. אני לא מדבר על מה שהם למדו בתיכון, זה ודאי שטויות. נכון, אבל גם אנחנו גדלנו למציאות הזאת וחזרנו בתשובה. הנה לך תשובה לשאלה שלך. יש כאן מספיק חומר וכלים לחזור בתשובה ולראות את האמת בכל מקום היום, דיסקים בכל פינה. אין כמעט רחוב פה שלא הגיעו לשם דיסקים. חילקנו מיליון דיסקים, ואני לא היחיד שדורש. יש עוד מאות דרשנים שגם הם מחלקים דיסקים. וזאת אומרת, יש בכל פינה תורה. יש ברדיו תחנות של דברי תורה, יוטיוב מלא בדרשנים, כל בניין יש בו כמה דתיים, כל שכונה יש בית כנסת, חגים חלק מהם באים, שומעים דרשות, יש להם מספיק כלים לראות את האמת, רק מה העיניים להם ולא יראו, הם מתעלמים מן האמת. אתה יודע, אני שהבן דודה שלי דיבר איתי במשך שעה, שעה וחצי, היה עוד בן דודה אחד שלי יחד איתי, והוא היה בן אדם הרבה יותר טוב ממני, שנינו היינו חילונים, הוא היה בן דוד הכי טוב במשפחה, מכל הבני דודים של כל האחיות, היינו קוראים לו החבדניק, בגלל שהוא היה הולך לרקוד עם החבדניקים במצבה בבת ים, היה להם שם בית חבד למטה, והיינו צוחקים עליו, מה עכשיו אתה הולך למחה, מה לך ולחבדניק? פעם אחד הוא לקח אותי, אז הם היו שרים, על הסלע, הב, הב, והוא אמרת לו, מה לנו ולזה עכשיו? תאר לך איך הוא היה. אבל כשהלכנו לבן דודה שלי בירושלים והוא דיבר איתי וכו', כמו אתם יכולים לשמוע את הסיפור האישי שלי, שם אני מביא את כל השתלשלות האירועים, הבן דודה הזה שלי היה יחד איתי, כל מה שאני שמעתי הוא שמע. אני מיד התחלתי לשמור והוא עד היום חילוני. והילדים שלו כמו גויים גמורים, גמורים, ויהיה לו נכדים עוד יותר גויים. זאת אומרת, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, אני ראיתי את האמת, מיד התחלתי להשתנות. הוא גם ראה את האמת, הוא לא מכחיש פרט ממה ששמעת ממני פה הערב, הכל הוא מודה. הוא לא השתנה, אחר כך הוא התחתן עם איזה אחת שאין סיכוי שתחזור בתשובה. וזהו. לא, מהרקע שלה ומהטיפוס שהיא. מה קורה, זה באמת אדם שיודע את האמת ויודע את האמת. הנה לך דוגמה, יהודי שיודע את כל האמת. הוא יודע את הדרשות שלי יותר טוב ממני. הוא כבר הזכיר לי כמה דברים ששכחתי. ועדיין חי, מורד בהשם כל דקה בחייו. נו, לא יקרב הלב, תגיד לי אתה. אתה צריך להתפלל, צריך להתפלל. אתה צריך להתפלל להשם שיפתח לך את הלב, לשמור מצוות. זה הניסיון, לעשותם.
יש הרבה אני דתי בלב. מה זה עוזר להיות דתי בלב? צריך להיות דתי במעשים. אז לפחות תגדל עצמי בתוך כאילו שלא שיקרת. לא שיקרת. ישר אתה ודאי ישר. יש כאלה משקרים, אומרים, אתה יודע. הם רק משקרים את עצמם. את השם אי אפשר לשקר. כן. אם אפשר להמשיך את מה שדיברנו עליו, אם עכשיו בן אדם בא, הוא רואה את האמת, נגיד בגיל 40, יש לו כבר ילדים, יש לו כבר אישה. הרבה יותר קשה. כמה שאדם ימתין יותר, יהיה לו יותר קשה להשתנות. ודאי, ילדים, אישה, מתנגדויות. עסק. ככה הרמב״ם אומר, העונש הכי קשה לו לאדם שסוגרים בפניו את דרכי התשובה, את דלתות התשובה. וזה לא קורה מיד שאתה בן 17, 18, 20, לא. עוד צ'אנס, עוד צ'אנס, עוד צ'אנס, עוד דיסק, עוד שיעור, עוד הזכרה, עוד נפטר מישהו, עוד זה, עוד, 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 ועדיין לא חוזר, לא חוזר, לא חוזר, בום, פיצוץ. נגמר הכל. עכשיו שהוא כן רוצה לחזור, אשתו לא מוכנה, אני מתגרשת ממך, לא תראה את הילדים, ארבעה ילדים, אבא אל תעשה לנו את זה. אז כבר עכשיו הוא נקרא בין האב והילדים לבין השם, לבין האמת, אז כבר, זה כבר ממש בלתי אפשרי. זה מה שהרמב״ם אמר, שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. עכשיו כבר מאוחר, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אתה יודע, אני אספר לך משהו. אתה שמעת על ג'ונתן פולארד? יום אחד אני הייתי בקנדה, בסוף דיברתי באש התורה. גם מאות אנשים באו שם בטורונטו. בסוף הדרשה באה איזו אישה קנדית. היא אומרת לי, רבי, רבי. היה מלא אנשים מסביבה. אתה יודע איך זה אחרי הדרשה, איך כולם קופצים עליך מכל הכיוונים על הבמה? אז היא, כן, עוד מעט זה יבוא, ואז בא שלב התמונות וזה. אז היא באה, אומרת, רבי, רבי. מסתכל, היא אומרת, pray for Jonathan. אני לא יודע, אני לא מכיר אותה, אני לא יודע מי זאת. היא אומרת, מי זאת ג'ונתן? אולי היא דיברה איתי קודם, אני לא זוכר. אז אני מנסה להיזכר, לא יודע מי זה ג'ונתן. אני אומר לה, מי ג'ונתן? מי זה ג'ונתן? פולארד, אתה החזרת אותו בתשובה, היא אומרת לי, תתפלל עליו. אני אמרתי, אני בחיים לא ראיתי אותו. היא אומרת, אנחנו נתנו לו את כל ההרצאות. אמרתי, אולי סתם. אמרתי לה, תשמעי, אני אתן לך את הכרטיס שלי, תצרי איתי קשר מחר, אני רוצה לשמוע את ההמשך של הסיפור, יש פה 100 איש מסביב, אי אפשר עכשיו לנהל שיחה. מעולם לא שמעתי ממנה. אבל אחרי איזה שבועיים, הרב מרדכי אליהו עליו השלום, הלך לבקר אותו בכלא, פתאום אני רואה כיפה, זקן. אמרתי, וואלה, היא לא שקרה זאת. אפילו אליו בתוך הכלא הגיעו הדיסקים, ההרצאות. עכשיו עוד יום, מתי? אני הולך לדבר בכלא פה. כלא, הם צריכים עדיין לקבל מהם את האישור הסופי, כלא מעשיהו. אולי אולמרט יבוא לשיעור. אולי גם אולמרט יהיה פולארד השני. הבנתם? הוא כבר מניח תפילין? אתה רואה? הנה יופי, כבר חצי עבודה עשו לי. איך אומרים? נקה בפטיש. תודה רבה לכם רבותיי, לילה טוב, תודה רבה, כל טוב.